מי שרוצה שספר על מה קרה בפרקים הקודמים עד שאתם, עד שאורלון לוקח אתכם ל... עד המנוחה שלכם אצל אורלון. בפרקים הקודמים, לאחר שנלחמנו ב... איך שלא קוראים להם, האלם הממד האחר. גיף. כן, אחרי שנלחמנו בגיף. שימו לב, גיף, לא גיף. יש הבדל. אוקיי, בגיפים. אחרי שנלחמנו בגיפים, שדרך אגב הם לא היו אנימייטד פה. עם TH, אמרתי, יש הבדל בין גיף לגיף. נכון, אנחנו נלחמנו עם גיפים. כן, נלחמנו בהם וב... אתה לא רוצה להכיר גיפים. נלחמנו בהם ובגלמים שלהם, ואז באיזשהו שלב הגיעו גיפים אחרים שאמרו, היי, אולי נעבוד יחד, אל תהרגו אותנו, ואז אבורוס הפך לברונטוזאו. ואז לא הרגנו אותם, למרות שהוא היה ברונטוזאו, ואחרי שסיימנו לחסל את האחרים, הלכנו לשבת לדבר איתם, אחד מאמר לנו, היי, אני הבא בתור, האם משוגעת? אני רוצה שתורידו אותה, יש לי בשבילכם שני חפצי קסמים לג'נדרי בכספת שלה שאתם מוכנים לגנוב, מוזמנים לגנוב. אנחנו מסתכלים עליו, אבורוס אומר כן כן כן, לכו לזה, לכו לזה, לכו לזה, זה טוב. והסכמנו למשימה, ללכת להתנקש בה. קיבלנו ממנו את... אז אמרתי שאתם רוצים לנוח לפני זה, ושאתם רוצים שהוא ילך לבדוק, אז הוא באמת הלך... הוא הלך לאן שהוא אמר שהוא הולך וחזר אחרי בערך חצי שעה, שלושת רבעי שעה לקראת סוף המנוחה שלכם, בזמן ששני הגיפים האחרים נשארו שם ובחנו אתכם מהצד בצורה מוזרה. אז כשהוא חזר, מה שהוא מסביר לכם זה שהם פה סוג של מושבה של גיף, ושהם השתלטו על האזור הזה כי הם צריכים סוג של ביץ'הד בעולם הזה, למרות שהם לרוב, רוב הגיף גרים באסטרל פליין. האם מישהו שאל משהו מעבר לזה? או שאתם רוצים לשאול לו שהוא המשיך ה... תעצרו אותי מתי שאתם רוצים, אם אתם רוצים לשאול שאלות. לא, לא, אנחנו מחכים שיגידו לנו את המידע היחיד שאנחנו רוצים לדעת. אוקיי. מתי אפשר למצוא אותה לבד? זהו, אז הוא אמר שמה שהוא צריך לבקש מכם זה ללכת ל... זהו, הוא רוצה לשלוח אתכם דרך שער, והוא קורא למה שמעבר לשער The Crash Clear. אני אשים לכם את זה בצ'אט. אז שיר, תשאל אותו, מה זה? זה הסוג של הבסיס שלהם. יש להם... הוא לא נכנס להסביר למה יש להם משהו מעבר לשער וגם פה בתוך המבוך. אבל הוא אומר שאל-אצ'יה היא תכלס המפקדת של הגריסון הזה, אבל היא אכזרית, והוא חושב שהיא לא עושה עבודה טובה, והוא מאמין שגם חלק גדול משאר הגיס חושבים אותו הדבר, או לפחות יסכימו להחלפת ידיים, ולכן הוא רוצה שתהרגו אותה כדי שהוא יוכל להשתלט, כי הוא הסגן שלה תכלס, second in command, והוא לא יכול לעשות את זה לבד כי הוא חלש ומאפן, כי הוא יחסית מבוגר והיא לה יש דרקון, וסביר להניח שאם הוא פשוט יקרא עליה תיגר לפני שאר הגיס, הרוב ילכו לצד שלה. אז הוא צריך outside party. ובתמורה לזה הוא אומר, יש לה שני ספרי קסם מאוד חזקים, שאתם מוזמנים לקחת כי הוא לא ישתמש בהם. האם הוא יצטרף אלינו לקרב נגדה? לא. לא. הוא אמר שאם הוא יצטרף אליכם, זה ייראה מאוד טוב, וזה יקשה עליו לקחת את השלטון אחר כך. זה עניין פוליטי. זה מאוד פוליטי. אנחנו מתנגשים. אנחנו מתנגשים וסעירים לעזל. אנחנו באנו להרוג, לגנוב ולברוח. כן. הוא יודע אבל שאנשים מתים לא מספרים מעשיות, נכון?
כן, כן. הוא מפחד שיהיו מישהו שיראה ויברח, כי יש להם יכולות טלפורטציה מאוד מעניינת. זהו, אז עוד משהו שהוא אמר לכם, זה שהוא, זהו, הוא משיך להסביר את הפרמטרים. דבר ראשון, מה ששאלתם זה, אם אתם מגיעים לשם, איפה בדיוק החדר שלה, כדי שתוכל לעשות טלפורט ישר, והוא אומר לכם שלפי החישובים שלו, של איך המקום הזה בנוי, בערך 60 פיט straight back, איפה שאתם נוחתים. מה השעה עכשיו ביום? לכיוון השער, כאילו. כן. אבל דבר, מעבר לקיר. בואו נתראה טוב, בואו ניקח את הסימפל קלנדר שלנו, ונגיש עכשיו 12 בצהריים בערך. הבנתי. טוב, מזל שבזבזתי רק את רוב הקסמים החזקים שלי, אבל לא את כולם. כי אתה, שחר, אתה שורף לחשים בקטע מפחיד. אתה אומר, בוא נשתמש בלחש רמשי. תבוא לשחק באברון, אני אלמד לך משהו על חיסכון בלחשים. אם היית וורלוק, זה סביר להשתמש בלחשי רמה 5 כל קרב. נכון. אל תדאגו, עדיין יש לי קסמים רמה 4, אנחנו נהיה בסדר. אוקיי. נשמע לך שאתה צריך לשחק רוג. אתה צריך לשחק רוג. עוד משהו שאומר לכם לגבי זה, אתה חושב פייטר. פייטר מחזיק, יש להם כמעט מאוד דברים שחוזרים בלונגרסט. לא, לפייטר יש מלא מאוד משאבים. רוג אין להם משאבים בכלל. אוקיי, אז אומר לכם שבקרש קליר יש עוד הרבה גית'ים אחרים, ששם זה המושבה שלהם. הם מתאמנים, מלמדים, מגדלים ילדים. ולכן, וגם אומר לכם בבירור, children must not be harmed. אם יש ילד אחד עם מכה אחת, כל העסקה מבוטלת. לא, אם יש ילד אחד עם מכה אחת, אני הורג את מי שפוגע בו. תנסו גם לא לפגוע בגית'ים אחרים. חלק מהם אכן נאמנים לאל-אצ'יה, חלק עלולים, אם תגידו להם מה המטרה שלכם, עלולים פשוט להצטרף אליכם, אבל לגבי הרוב הוא פשוט לא יודע. אם תצליחו, אולי תצליחו לשכנע אותם, ואולי לא. אז זאת גם אפשרות אחת בשבילכם. האם הם יתקפו אותנו on site שם? יש כאלה שכנראה שכן. אבל בגלל, זהו, בגלל שזה גם מדגרה, אז במקום מסוימים כנראה שהם ייזהרו יותר, לפחות ייזהרו מ-collateral damage. שאלה לי אליהם. רגע, לפני זה, כמו כן, אם אתם יודעים או לא, גית'ים עובדים עם דרקונים, ויש שם דרקונים, רובם צעירים, עדיף להימנע מהם, אבל אם אתם חייבים, רובם צעירים, רק תנסו לא לעצבן את אמא. נראה לך, אפשר לשכנע את האמא להורות לדרקון של הבחורה לשבת בצד בזמן הקרב? לא סביר, הדרקון של אל-אצ'יה הוא נאמן לאמא, אבל הוא נאמן גם לה באופן אישי. אולי תצליחו לדבר עם, הוא פשוט אומר את השם, אסטי רנתור. אוקיי, מה החוזקות והחולשות של הגזע שלכם מבחינה של... רגע. תמשיך. כן, רגע, צריך לתוך רק את השם שחר. זהו, אני עשיתי לתפוס את זה ואז איבדתי את זה. כן, בדיוק בגלל זה ראיתי רק את השם עוד פעם לפני שאנחנו ממשיכים. אז הוא קורא לה בשם אסטירנתור, היא אימא, היא מבוגרת, היא עוצמתית, תנסו כמה שפחות לעצבן אותה. הסיכוי, לא שואלת לגמרי את האפשרות לדבר איתה, אבל הדאגה העיקרית שלה זה לשלמות של זה הילדים שלה. זה הילדים שלה, שהיא מחשיבה את זה גם הדרקונים שלה וגם הגיף. מבוגרת אתה מתכוון adult or agent? Give me a size category, זה מה שהוא אומר. Size category. הוא יגיד לך שהיא מאוד גדולה. כמה כמוה יכולים להיכנס בחדר הזה? שליש, חצי, שניים ממנה? שניים שלושה ממנה בחדר שאנחנו עכשיו. לא, בחדר שאתם נחתם, זאת אומרת, במעבדה הגדולה שלו. במעבדה שלו, כן. כן.
אנחנו כרגע לא רואים את המפה דרך אגב, אבל נכון. עכשיו נזכרתי, זהו, כן, המפה מביא אתכם ישירות לאסטרואיד. אז הייתם עבורים כבר לראות את זה, אבל זהו, עכשיו נזכרתי שיכול שעוד לא הכנתי את הדרקונית עצמה, זה יהיה מאוד מבאס. אוקיי, אז יש עוד שאלות? כן, חולשות, חוזקות לגזע. הגיף? הגיף אומר לך שהם מאומנים ללחימה. זה פחות או יותר מה שהם עושים. ופחות או יותר כל מי שתמצאו שם למעלה, שאינו ילד, מאומן ללחימה. אוקיי, אבל יש דברים עם נזק מסוים שעושים יותר, פחות, משהו כזה? ראינו לדוגמה שאתם מאוד מאוד עמידים לנזק מנטלי. כמו לדוגמה, אם אני אשלח שוט מהראש שלי לתוך שלך, אתה לא תרגיש את זה כל כך. רגע. ני. עשינו עליהם פסייקיק דמג' וזה לא הלך. שנייה, רגע, שאלה שעוד משהו, אנחנו דיברנו על זה שאנחנו משתגרים לתוך הזה שלה, שנמצא 60 פיט. אנחנו כאילו לא אמורים לתפוס אותה בחדר. אתם יכולים לעשות את זה? אתם יכולים לעשות דברים אחרים. אני פשוט רוצה לפרט לכם את האפשרויות. כן, הוא מביא לנו את האפשרויות, כן. אנחנו רוצים גם לשאול האם הדרקון יכול להשתגר או לעבור איכשהו וול אוף פורס. דרקון שלה. אולי נחכה רגע שאלה שלא נאבד דברים. כן, אוקיי, אז הוא אגיד לך שממה שהוא יודע על הדרקונים האלו, חלקם יכולים. הוא לא מכיר את שאלה מספיק. שאלה של חולשות, משהו. של הדרקונים? לא, של הגיט. חולשות חוזקות. לא משהו שהוא יודע לפרט לכם, באמת. שום דבר מסוים. לא. אין להם איזושהי עמידות לפסייקיק? הוא רק באמת יגיד, הוא באמת רוצה לפרט יותר, שהגיפים רובם מאומנים ללחימה, חלקם יותר טובים, חלקם יודעים להשתמש בקסמים יותר טובים, לכולם, כולם פסיונים. זאת אומרת, הם יכולים, הם אפילו יתמרדו לכם את המרחב בלי שתשימו לב בכלל. ותצפו ל... תצפו לטקטיקות מורכבות מאלצ'יה, אלצ'יה. אוקיי, אבל אין איזה משהו כמו נגיד של הטיפלינגים, יש יותר חוזק נגד אש ודברים בסגנון. אתם לא ממש, אבל אתם כן הולכים למגרש בית שלהם. אוקיי, בסדר גמור. אני לא יודע כמה בדיוק מהיכולות שלה היו קיימות. אני זוכר שלא כמעט לא השתמשתי בכלום, אני רק לא זוכר. אוקיי, שאלה הבאה, אנחנו דיברנו על לעצור אותה, אוקיי, יש לה דלת בחדר, נכון? יש לה דלת לחדר, כן. יש לה חלונות בחדר? לא. כמה כניסות ויציאות? אחת. נהדר, אז אנחנו צריכים פשוט לסגור את הדלת ולסגור את זה עם וול אוף פורס. ואם היא יודעת להשתגר, רוב הסיכויים שהרבה שיגורים, חוץ מאולי קסם אחד שאני מכיר, צריך... צריך סייט. כלומר, אם היא לא יכולה לראות, היא לא יכולה להשתגר. בעיה אם יש לה את הקסם הזה ספציפי שנותן לה להשתגר בלי, כמו ששיר עושה. כן, האם היא יכולה כמוני לחתוך קרע במרחב ופשוט לעבור דרך דרכו לצד אחר? לא יודע. לא יודע, דיימנשן דור. לא יודע. אתה לא יודע. טוב. מה שכן, גם אם יש לה, אנחנו לא יודעים. השאלה גם נמצאת, האם היא לא בזבזה את זה היום? כי ראינו שהיא נעלמה באיזשהו שלב היום. הייתם מי שהוא נעלם, אתם לא יכולים לדעת אם זה היא או לא. לא הייתה היא, אנחנו יודעים שזו הייתה היא. אוקיי. אני צריך לדעת כמה ריסורס היה לי לזה לפעם קודמת. כמה מה? כן, לחשים, והיה לי פעם קודמת. תסתכל על האדמות שלך. לא, זה לא מידע רלוונטי. למה? אני די בטוח שאני לא השתלתי את כל הלחשים שלי. אתה יודע מה? הוא יכול להגיד לך שרוב הגיס, גם האלה שלא מאמנים ספציפית בקסמים, יכולים לטלפרט. ראיתם פחות או יותר כולם עושים מיסטיסטר. כמה פעמים ביום? הוא כבר לא יודע את המספר. הוא לא יודע כמה הוא עצמו יכול? אתה יודע כמה אתה יכול? הוא לא עושה זה כבר הרבה זמן. אוקיי.
הוא לא כבר הרבה זמן לא הגיע לנקודה שבה נגמר לו הכוח. אוקיי. טוב, שנצא לדרך? אנחנו כבר בדרך, זו שיחה שהייתה לפני. כן, זה פלשבק, אבל תגידו מתי שרוצים לסיים את הסצנה. אז שנסיים את הסצנה? שנייה רגע, מה עוד אנחנו צריכים לדעת? אנחנו... תן לחשוב שנייה, מה? חפצים ודברים עליה. אנחנו יכולים לקחת, נכון? אין איזה... ממה שיש עליה? ומה הנתיב מילוט שלנו גם, אני רוצה להבין. אנחנו כאילו מנסים לחסל אותה בחדר, בורחים משם, חזרה לאיפה שהיינו ופשוט רצים דרך השער הזה? מבחינתו זה תהרגו אותה ותחזרו להגיד לו שהיא מתה. אם עדיף בכמה ש... הוא מעדיף שזה יהיה כמה שיותר שקט. וכמה שפחות collateral damage. חוץ מזה... don't think so. אוקיי, האם אתה מוכן לחתום איתנו על איזשהו חוזה סודי שישמר בינינו כדי שלא תוכל לבגוד בנו אחר כך? הוא שואל אותך למה אתה מתכוון. שנייה רגע. אני לא מבין מה, אנחנו לא, זה לא באמת שיש פה מישהו שיעשה תוקף לחוזה הזה. כאילו, אני לא מבין את השאלה הזאת. כן, לפי מה שהבנתי אנחנו עושים מנוחה אבל קצרה, כן? עשיתם מנוחה קצרה. עשינו, אז אני אתקן את זה, כן. כן, שרפתי יכולות שלי. אני קפצתי לסוף של ה... של הצ'אט בפעם הקודמת וראיתי שהיה כתוב בדיוק כמה ספל פוינט היה לי בתחתית של הצ'אט, אז אני יודע עכשיו כמה אמור להיות. נהדר. הנה. כמובן שהשולח יגיע דווקא עכשיו. אוקיי, אז אנחנו יכולים להגיד סוף סצנה, לך תביא את האוכל, נמשיך סצנה הבאה. רוץ, רוץ לאוכל. לא, לא, אני הבאתי. אוקיי. אנחנו עושים הסכם שבעל פה, אין פה באמת... מי יתקף את זה שהוא יסכים, כאילו אם הוא, לא, אם הוא יחליט לבגוד בנו, הוא יחליט לבגוד בנו. אתה יודע מה? רק אתה יכול לגלגל אינסייט. שור. גלגל אינסייט. קודם כל הוא יגלגל, ודבר שני הוא יגיד לך ורוס... כן, אבל חלק מהעניין זה שהוא לא רוצה להיות איתנו בתקיפה, מאחר שהוא יודע שהוא לא אמור להיות מעורב בזה, אז הוא יכול לתת לנו קלף, כדי בעצם לשמור את זה שהוא יעמוד במילה שלו. הוא גם אמר שהוא יגיד לנו אחרי שנסיים עם מי אנחנו יכולים לדבר מהאנשים שלו בקומה מטה בשביל שיעזרו לנו להבין איפה השערים שם והכל. אתה לא יכול להבחין בשום שום ניסיון הטעיה. נראה שהוא רציני ומתכוון לעמוד במילה שלו והוא מתכוון למה שהוא אומר. וביקשנו עליו... פשוט שאלתי אותו אם יהיה מוכן לזה, זה הכל. ביקשנו עליו גם לשמור בשבילנו על קוויל, שיהיה בטוח, אני מזכיר לכם. כן. קוויל נשאר למטה. ואני אוסיף גם שראיתם אותו איך הוא מפעיל את השער, הוא לוקח את המוט המוזר שלו, דוחף אותו עד שהוא בחצי בתוך המעמד הזה שמול השער, ואז השער נפתח. וברגע שאתם מוכנים ללכת, הוא פשוט שולף את המוט הזה ונותן לכם, ודוחף אתכם דרך השער. כן. טוב. אז... עכשיו שאני... מי מחזיק את המוט הזה? סומכים על רגנר שיחזיק מוטוץ, נכון? כי הוא גמד יציב? שור. אוקיי, בשביל להפעיל את השער צריך לדחוף את המוט לחצי תורן, ואז למשוך... אתה פשוט... אני חושב שאפילו שמעת על זה כזה כזה שקינג, עד שזה פשוט נתקע עד הסוף, אז נראה כאילו זה הגיע בחצי אורך של המוט. אוקיי. אז רגנר תוסיף לעצמך על עוד איזשהו חפץ אקראי, שנקרא סטאר דוק רוד. אתה יכול לשלוח לי את זה בבקשה? אתה פתאום אומר, תכתוב את המילים האלה, במהירות. כתבת בשפה שאני לא מבין. מה, אתה לא דובר גיף? נו באמת. שחר, אתה לא דובר גיף? באמת? טוב. זה הקומון של האנדר משהו. כאילו, זה שפה שנייה, אתה יודע. זה שפה רשמית שנייה, כן. כן. טוב, זה מורה לך על מערכת החינוך בישראל. מה נעשה? It is what it is. מערכת החינוך בפוגטן רלמס.
אני אוסף את זה בטולס, I guess. אוקיי. פשוט תזכור שיש לך את זה, אם אני מבקש את זה למשהו, או אם אתה רוצה לשלוף את זה. מעולה. הנה, תראה איזה יופי, גלגלתי סתקרות. יופי, נהדר. כן. המשכנו? כן, 17. לא, אילם לא פה, אבל בוא תשגר אותנו לשם, בוא נראה מה אנחנו רואים כבר. אוקיי. אז אנחנו נעשה את זה, ומקסימום אילם ישלים. הוא אז, אמר שזה 60 פיט אחורה, נכון? כן, הוא אמר שאם אתם בדיוק יוצאים מהשער ועושים 60 פיט אחורה, אתם תגיעו למקום הנכון. למה האוברלי שלי מוזר? תנו לי רגע לתקן את הכיוונים האלו. טוב. אוקיי, נראה לי בסדר. אז, אתם עוברים דרך השער שלא נראה יותר מדי, אבל קצת מזכיר לכם את השערים של הלסטר. זה די מרגיש כמו לעבור דרך השערים של הלסטר. כשאתם נוחתים, אתם מאבדים שיווי משקל לשנייה, כאילו כרגע קפצתם ממזח יציב לתוך ספינה שקצת זזה, שזזה בקצב אחר. אבל זה מיד חוזר עצמכם, אתם מרגישים שיש כאן כבידה סטנדרטית והכל בסדר. חוץ מזה, קר פה. זאת אומרת, במבוך קריר ולח, אבל פה זה מרגיש כאילו דחפו אתכם למקרר. אם למישהו שדרך, אין לך מישהו דרו את קרפת או משהו, דרך לנבא מזג אוויר או משהו כזה. אז, טרז'ר. אז קר פה. כמו כן, אתם רואים שמפה המסדרון מתפצל לימין השמאלה, ומקדימה יש מה שנראה כמו ערימת זהב גדולה, ושני פסלים מזהב, או מצופים זהב. על הרצפה, זה לא אדום, זה נראה כמו שברי גבישים כאלו, חצי שקופים, חצי לבנבנים זוהרים, אפילו באור חלחל. קצת מזכירים לכם יהלומים. ויש פה על הרצפה כאלו, והם קצת מפוזרים באקריות לכל מקום, ובערימה של הזהב יש עוד כמה כאלו. סליחה שנעלמתי, מצטער. הוא אמר לנו לאן ללכת? הוא אמר לכם שאם אתם רוצים לטלפרט לחדר של אלצ'יה, סליחה, אלצ'יה, הוא בדיוק 60 פיט מאחורי איפה שנוחתים. כן, אז יאללה, כולם חוץ לעברי לתוך הבור. אז הוא אמר לכם סדר גודל של 60 פיט אחורה, והוא נתן לכם עוד כמה אפשרויות חוץ מלבוא ולהתקיף את הישירות. שור. אני רואה שלא אף אחד לא אכפת מהזהב שנמצא שם. כן, אז אנחנו... אחרי זה אפשר לשדוד אותם. אנחנו נוכל לשדוד אותם אחר כך, זה באמת בעיה. כן, אז יאללה. לא, אני אמרתי את זה ברצינות, כאילו. אוקיי. כן, שירות, אפשר לשדוד את זה אחר כך, שיר אומרת לך. כן, זה כנראה יהיה קרב, כי אף אחד לא משאיר זהב, פשוט, הנה הזהב שלי, בואו פשוט נשפוך אותו פה. היי, להגיע לפה דרש לעבור, אני חושב, שלושה פטרולס, ולהשתמש במפתח שלא לכל אחד יש. אז נראה לך שמקום כל כך מסודר יזרוק זהב על האדמה במקום לשמור אותו במסודר בקופסאות? כן. טוב, זה בכל מקרה לא המטרה שלנו. יאללה, לתוך הבור. יאללה, אבריל? כן, אני לוקחת את הכל. כן, אבריל מכניחה לך יד על הכתף, מחזיקה את הבור בשנייה. קדימה, עושה quick and teleportation. אוקיי, אז מי בתוך הבור?
אברוס ורגנר. וסוואד, אני מניח גם. כן, אז, כל מי שהוא לא אבריל. אז שיר לוקחת את אבריל עם הבור. כן, ומלודי נמצאת בכלל היא... במקום אחר, כי היא מתה. לא בור. מלודי פעם לא מתה. מלודי... אוקיי, מלודי אז מה שאני אעשה, זה אני אעלים אתכם, ואז אני אעביר אתכם לכאן, ואז אלם יגיד לי בדיוק לאן הוא מכוון על המפה. הוא אמר 100 שער 60 פיט לאחור, נכון? כן, סדר גודל. זאת אומרת, הוא חושב את זה... אני מניח שהוא הביא לנו מינימום, אלא הביא לנו את הממוצע של הרעיון שלו, נכון? כן, הוא אומר סדר גודל שזה... אם תחתיו פלוס מינוס זה אמור להיות בסדר. אז זה שם בערך. אוקיי, שם. בערך. אוקיי, החלטתי... שאיך שאני אוהב, לעשות סורפרייז ראונד זה גם להשתמש בסורפרייז קונדישן אבל גם להגיד שמי שמפעיל את הקרב ראשון. אז לשם שיר מכוונת, אז אני חושב שאם אני אעשה את זה שנייה, המוזיקה קצת חזקה מדי. מה ההבדל בין סורפרייז קונדישן לראשון? מישהו שהוא סורפרייז עדיין פועל? לא, הסורפרייז קונדישן זה דבר שאני אומר שאין לך ריאקשנס. התורך? התורך, כן. הסורפרייז קונדישן נגמר בסוף תורך. זהו, אין לך תור כל עוד אתה סורפרייזד. ויש עוד משהו? יש כל מיני דברים שפועלים על סורפרייזד. כן, זה אסאסין לדוגמה עושה לך קריטיקל אוטומטי אם אתה סורפרייזד. כן, יש עוד משהו ששכחתי? לא, זה הכל, אין לך פעולה תורך וזה... טוב, אבל העניין הוא שבגלל שמי שמפעיל את הקרב הוא עושה את הפעולה הראשונה, הוא פשוט ראשון. אז שיר מחזיקה את הכתף שלה ואומרת לה, קדימה, ועושה את ה-Dimension Door Quicken. זה אמור לעבוד. כן. יופי, אז Quicken Dimension Door. אז עכשיו כולם יוזמה. למה? לא. אתה עושה את Quicken Dimension Door. כן, בשביל אקשן לפתוח בו. זה הרעיון. זה מה? כן, בוא נגיע לזמן בשביל לראות מי עושה מה קודם. אם אתה אומר ששיר ראשונה בזה, כן. בגלל שהיא יזמה, אז תניח לי, תעשה לי סט ליוזמה להכי גבוה שם בסדר. כן, אני פשוט צריך לזכור כרגע, כי בגלל שהפעלתי מגיבוי, לא הכל עובד הכי טוב, אז ה-Quick Combat זה שלי לא מכוון. ועכשיו הוא מכוון, ועכשיו הוא יעבוד. אהה. אז... אני לא יכול ידנית לערוך את האינישטיב הזה. 34 לאבריל? 42 לאברוס. כתוב פה פלוס 14? אני חושב שאמור להיות פה באג. אני באמת חושב שיש פה באג. יש לאברוס פלוס 4, אני די בטוח ש... רגע, את בטוחה שאברי היא לא סווש בקלר, נו, שדו, שדו וורק, היא סווש בקלר, שקו, נו, גלום סטוקר ברד, את בטוחה שהיא לא גלום סטוקר סווש בקלר ברד? כל זה, כן. אל תשכח וורד וויזארד. וורד וויזארד. תגידו, איך יש לי... מאיפה זה הגיע? אנחנו, יש פה באג, אוקיי, אני אסתכל על זה רגע, האינישטיב נכון, אין שום ספיישל טרייטס, אני לא רואה שום אפקטים. למשום מה יש פלוס 8 לאינישטיב, אולי זה... יש לי פלוס 18 לאינישטיב. גם לי יש פלוס 14, הפלוס הזה נראה כאילו קונסיסטי, הפלוס 14 הזה. לא, לי זה פלוס 18. כן, שלא זה פלוס 18. יש לי פלוס 22 לאינישטיב. אתה מגיב מהר. מי זה היוזם הזה, אברוס? זהו, הפלוסים משתנים. זה מוזר. יכול להיות שזה הטייברייקר. זה הטייברייקר. זכרת דצימל פוינט, הוא שכח. זה הטייברייקר ואין לו דצימל פוינט. או, שיט! כן, בדיוק, רגע. 14-14, לשיר ולאברי יש את אותו דקסטריטי, זה נכון. רגנר הגיוני שזה 8, אברוס הגיוני 18, כן, דצימל פוינט. סליחה, זה בסיסטם סטינגס. לא, אני לא יודעת את זה
זה, כאילו, אבא עושה... אוקיי, ביטלתי את הטייברייקר, בינתיים, אני אדווח על זה, אבל לאבריל יש 20, לאברוס יש 24. כל אורחות, מה הם גלגלו? אתה לגמרי מאכזב אותי. אנחנו לא יכולים לדעת, רק אתה יכול ללחוץ ולדעת. אוקיי, זה די נמוך. אברוס, נכון, אמרנו שלא יטילו, הוא לא יטיל טונג על שיר פה הפעם, כי הוא יכול בעצמו לדבר עם הדרקון. וזה ככה? כל מה שצריך זה לשים את הדרקון בוול אוף פורס ולומר לו, אנחנו לא נפגע בך, אנחנו לא נפגע בך בגלל אמא שלך, אל תישאר מחוץ לקרב, וזהו. וואו, סוואט גם גלגל מאוד נמוך. ושיר גם פחות 14. לא, אבל צריכה את ראשונה. אמרת שהיא מתחילה את הזה, אז זה עושה טוב הפעם. אוקיי, אני חושב שכל זה נכון. רגע, איפה רגנר? אני לא רואה את רגנר באינישטיב. נכון, כי הוא... אגב, אתה לא רואה את עצמך. כי אתם בבור. אני רואה את עצמי, אני לא רואה אותו. כי אתם בבור. ברגע שיוצא אתכם מהבור, אנחנו נראה אתכם. כן. כי דמויות שהן הידן, הן הידן לכל השחקנים בגדול. רגע, למה יש לי 7 באינישטיב ולא 8? כי יש לך פלוס 8 מיותר. לא, עזוב את הפלוס 8. יש לי דקסטרת, גלגלתי בקוביה כמה? 6. שש. אוקיי, בסדר. מינוס אחד, פלוס אחד, פלוס אחד. שור. אוקיי, אז שיר נכנסת, לוקחת את הבור מאבריל? לא, הבור, שיר החזיקה. שיר שם יד כתף על אבריל והחזיקה את הבור. אוקיי. אחרי שכולם נכנסו. אוקיי. מרד, אבריל תתכונני, פומפ, והיא פשוט יורדת מהר מה... זהו, מה שקורה זה שאתם עושים טלפורט נימה, ואתם נתקעים בתחת של דרקון לבן, של דרקון בוהק, לא בדיוק לבן, הוא מנצנץ, ונופלים על הרצפה. כן. אני אומר, כל אחד שגלגל דקסטריטי סייב. אוקיי. גם מי שבבור? לא, לא, לא מי שבבור. אבריל ושיר. אבריל ושיר. אבריל, יש לך יתרון הדברברית. לדברים שאני יכולה לראות. אני זהו, אני תוהה אם זה נחשב משהו שיכולה לראות. זה לא התקפה. כדור אש נחשב למה שיכולה לראות. זה לא משנה אם זה התקפה או לא, זה משנה אם זה אפקט שאת יכולה לראות. האם יכולה לראות דרקון? מלכודות זה נחשב, ערן. כן, בדיוק. כאילו, זה לא שאני עומדת והמלכודת באה אליי, זה אני נוחתת על המלכודת. כן, אבל מלכודות נחשבות. אבל אתה יודע, אני יכולה לראות אותה. העניין הוא שאת לא יכולה להיות מגיבה מהר. זהו, אני אתן לחשוב, אני אתן לחשוב זה ככה, אני אתן לחשוב זה שהתגובה פשוט נראה יותר לדברים כאלו. אוקיי. אז תגלי ביטרון. תגלי שוב. אני לא רואה את זה. דו וייט. ממש התבאסתי, זה היה הנשטיב הכי טוב שגלגלתי מעולם. רגע, רגע, זה... וואו, היתרון לא עזר. אני גלגלתי הרבה יותר מ-25. לא, אבל אני חושב שזה מספיק. אתם נתקעים בתחת של דרקון, לא נופלים על הרצפה, אבל אתם כן נרתעים קצת לאחור. אני חושב שאתם תעמדו כאן. נפלא. מדהים. אז שיר כזה גוררת את אבריל כזה 15 פיט לפה. תגיד לי מתי שנגמר הרגע. שנייה, הוא פשוט שכח לי גם את הכפתור של הרוטיישן. אז רוטיישן, כן, ואתם רואים שם באמת דרקון מנצלץ בוהק יושב על על שטיח גדול, יש פה פור פוסטר בד עם תיבה למרגלותיה, יש מה שנראה כמו גיץ, מסתכלת על שולחן, יש עליו כל מיני מסמכים, ו זה נראה לי מה שאתם רואים. אז שיר גוררת את אבריל בערך לפה לידה, גוררת אותה למטה כדי שלא תעמוד תוך הדרקון, ופותחת פה פשוט את הבור. כן, והדרקון ככה מרים את הראש, מסתכל עליכם במבט של מה כרגע נתקע בי. שיר מחייכת ומנופפת לדרקון אחרי שהיא פותחת את הבור פה. ואני כן, so they all notice you. בוא נצייר איזשהו... באמת, כן, הם מבחינים ברגע שמשתגרים. כן, בוא נצייר פשוט ציור על הרצפה. רגע, אברוס
קולה את הדרקון, נכון? כן, זה למה השיר רצתה לזוז כדי שיהיה לו מקום לדרקון. אני לא יודע אם זה, אבל סבבה, רק רציתי לוודא. אין בעיה. אוקיי, אז פה בואו. אתה קולה אותו ואתה אומר לו גם לא להילחם כי אנחנו... לא זה. או שאתה יכול לתקוע את... כי לתקוע את הגיף איתנו לא כל כך יפעל כי היא יכולה להשתגר. נכון, אז... עדיף... חשבתי או לתקוע את הדרקון או לסגור את הדלת. כדי שאף אחד לא יוכל לצאת. בהנחה והיא יכולה להשתגר. אתה יכול לתקוע את הדרקון ואולי גם את הדלת. אתה יכול לנסות. אז מבחינת אברוס... רגע, האם שיר סיבה? עושה עוד משהו. כן, אני פשוט לא הפעלת את הקרב, אני לא יכול להעביר את התור שלי. סליחה באמת. אין טרן, כן. השאלה היא, מה גובה התקרה? פה היא... כמה פלקטים אתה מקבל של 10 על 10? 10. בשביל זה אתה שואל. אני חושב שהיא 20-30 פיט, משהו כזה. זה הבדל ענק בין 20 ל-30. כן, ידעתי שתגיד את זה. כי המקום הזה לא עובד לפי אותם הגדרות של המבוך. מבין. מה הגודל של הדרקון? הוא 15. אבל בהתחשב באיך המקום הזה בנוי, אני אגיד ש-30. 30. אתה יודע, בכל מקום פה, אלא אם כן נאמר אחרת, התקרה בגובה 30, במעברים זה בעצם לרוחב. שנייה, אז... אני צריך 10. אתה צריך... אין לך מספיק. כדי לתקוע את הדרקון ואת הדלת. אלא אם כן מישהו דוחף את הדרקון איכשהו אחר. או אם אתה דוחף את הדלת. יש לכם נטייה לקחת את הכלויות שאני מתכנן שיהיו מגניבות, ואז להרוס אותן לגמרי. שלחו אותנו לאסאסיניישן, מי שאנחנו... אסאסיניישן זה מהיר, אפקטיבי, בלי שום בעיות. אוקיי, סגור. אז אברוס יצא. מקסום ישלח את רגנר וטוואד לחסום את הדלת. רגנר גם טוב בלחסום דלתות. כן, רגנר... אתם טוענים שרגנר שמן? לא, טוענים שרגנר הוא גמד, בשריון מלא. רגע, אני לא זוכר, פה יש איזשהו יתרון לגמדים לעמוד על עצמם? זאת אומרת לעמוד ולהישאר? רק יתרון תמטי יש להם. יתרון תמטי, ערן. רגנר הוא פשוט חזק פיזית, והוא יכול לדאוג, יש לו מספיק סמן שהוא יכול לעשות כדי לדאוג שלא ירצו להתקרב אליו. כן, האמת רגנר יכול להוציא מהאימובבל, הוא יכול לקחת האימובבל רוד מהבור ולתקוע אותו בדלת פשוט. או, now you're thinking with אימובבל רוד. למה רגנר זז בתורו של אברוס? מה קורה פה? אני לא מבין למה הוא זז, אני על ה... measurement tool בכלל. מה? איפה אתה? ה-measurement tool מזיז אותי. אתה בבוא, מה הבעיה? אני מנסה למדוד דברים עם... אגב, אני רואה שאברוס ורגנר לא השתמשו בהיטס דייס שלהם בשורט רסט. לא השתמשתם או שזה מה שהיה לכם? לא, זה נמחק לנו הפעם השורט רסט מביקוד. אז תעשו שורט רסט, תעשו את השורט רסט שלכם. אני אמור להיות בריא, זהו, אני אמור להיות בריא. כן, אני פתחתי את הצ'אט של הפרק הקודם, הסתכלתי רק על הצ'אט, מה שערן העלה כדי לראות כמה היה לי בספאטי. הלכת לוידאו? כן, הלכתי, ראיתי שאמרתי שהשתמשתי, אני מוריד את המשאבים של הדיימנשן דור, ואז ראיתי איזה משאבים היה כתוב. יפה, יפה. כל הכבוד. שנייה, זהו, אני גם גלגלתי, אני מאמין. זהו, אמרתי. זה לא מעודכן, אם אתם רוצים את השורט רסט, תעשו אותה. אני לא זוכר בדיוק, אבל לקחתי כאילו... אתה יכול פשוט עכשיו ללחוץ שורט רסט ולגלגל את הקוביות שלך. אני פשוט לוקח חצי. לא באמת כזה... אני אעשה את זה עכשיו. כן, פשוט תעשה את זה, זהו. Just do it! לקרב לא אכפת שאתה עושה שורט רסט תוך כדי. כן, המערכת פועלת שלוחצים על הכפתור. אוקיי. אז שיר בא, זזה הצידה, פתחה את הבור בזמן שהחבר'ה פה הסתובבו אליכם, ומבחינת אברוס, בור נפתח, יוצא החוצה. אברוס מסתכל, כזה שחור, מתחיל... כן, אתה רואה מה שהולך פה? שכחתי לציין, על שניים מהקירות יש פשוט המון המון מדפים. כן, פשוט מכילים, יש פה המון המון מדפים, ועל הקיר המערבים, איפה שהגעתם, יש פשוט ראשים על גבי ראשים של איליסידים
מפוחלצים. אז you can see. אז you can see. אתה מבין לשיר מישהי עם אוסף דומה לשלה? יכול להיות חברות. אוסף דומה. אותו תחביב, כן. אותו תחביב, כן. הבועה היא 10 פיט רדיוס, זה אומר שזה 20 פיט רדיוס. 20 פיט קוטר. 20 פיט קוטר, כן. היכולות ההנדסיות שלי עוד לא השתבשו. תקשיב, 20 פיט קוטר? אם אתה רוצה להשתמש בבועה, אז אתה יכול או את הדרקון, או את הדלת. לא, רגע. 20 פיט קוטר. רגע. שלח לי את הוול אוף פורס לצ'אט. אתה בטוח זה 20 פיט קוטר לבועה? שלח את הוול אוף פורס, בוא נראה זה. כי... שולח... רגע, איפה זה? טיפה יותר מדי גדול. לא, תמחק אותך. תפסיקו לצייר, תנו לו רגע לראות את זה. אני לא מצייר, אני רק בודק תנועה. Invisible Wall of Force, 10 foot by 10 foot panels, or a sphere or a dome with a radius of up to 10 feet. עכשיו מה שמעניין אותי, זה... If the wall cuts through a creature's space when it appears, the creature is pushed to one side of the wall of your choice. כן, אז אם זה, בוא נגיד, יהיה 10 וזה יהיה כאן, אתה יכול לדחוף את הדרקון לבפנים. אני לא צריך שזה קורה שאתה פשוט ככה אוסף את האנרגיה, ואז ככה שולח את זה קדימה וזה וופ, עוטף את הדרקון ומצמיד אותו לדלת. אז אתה חוסם את שניהם. האוטו זומים מעצבן אותי. זה בדיוק מה שחשבתי, אז אני אטיל וול אוף פורס. רגע, קודם כל... אתה רוצה גם להסביר לדרקון את מה שרצית? מה שרצית? מה ששיר רצתה שתסביר? אני גם אסביר לו. ייי! מה תסביר לו? רגע, שנייה... רק אלברוס יודע לדבר דרקונית, ולכן אלברוס יגיד לך. אתה מבין? אתה מבין את הרעיון פה? אהה. גאוני. זה מדהים. אין לנו מישהו אחר שיכול לעשות את זה חוץ מאלברוס. ולכן הוא עושה את זה. מזל שהוא יודע דרקונית. קווינסידנס? I think not. אני תכננתי את זה מתחילת הקמפיין. שיהיה רגע אחד שאני אצטרך לדבר דרקונית ולשכנע אותו לא לתקוף אותנו. ואמרתי, זה יהיה הרגע. טוב, זה... והרגע הזה אכן משתלם. אוקיי. עכשיו, באברוס, כאילו, אחרי שהדרקון ייקלע וישים את זה באמת איפה ש... אלאם שם את הבועה, כדי בעצם לזכור את הדרקון הזה. הוול אוף פורס לא נותן לך טמפליט? לא. הרבה מאוד אפשרויות, אז הוא לא נותן לו טמפלי. כן, הייתי מצפה שיעשו משהו עם זה. זה 10 פיט, זה 10 פיט רדיוס? זה 10.1 נראה לי. 10.2. אוקיי. אתה מוזמן לשים חדש. כן, זה נראה לי פשוט במקום הלא נכון. ככה? נגיד, יותר ככה, כן. זה הולך רחוק יותר. ואתה דוחף את הדרקון פנימה. ואברוס יגיד לו, לפני שהוא ילך, אנחנו לא רוצים לפגוע בך. אנחנו לא רוצים לפגוע בך או באמא שלך. המנהיגה הזאת רק עושה רע לשבת. ואנחנו פה להיפטר מהבעיה הזאת. עכשיו, מעניין האם היא יודעת דרקונית. ואבו עושה גם אני אגיד את הכל בדרקוני. אז מה שקורה זה שאתה עושה את זה במכה אחת, זה עוטף אותה, היא מופתעת, ואתה עוד ככה תופס את ככה כפות הרגליים הקדמיות שלה על הקיר הכמעט בלתי נראה, וככה קצת שורטת אותו, אתה רואים את החריטות אנרגיה מבפנים שהיא... חורדת על השדה, ואז אתה מקבל מסר טלפתי. הבנתי, אני אומר לכם מחשבתית, היא אומרת לי לשחרר אותה, ושאם אני נפגע במיסטרס היא תהרוג אותי, ואז אני פונה אליו ואומר לה, אני מבין שזה קשה.
סליחה. אבל זה לא משהו שאני יכול לוותר עליו. סליחה? לוותר עליו? אני לא רוצה לפגוע בך. את חשובה. בבקשה, אל תתנגדי. וואו, זה השש שניות הכי ארוכות שהיו בקרב. בטלפתיה? אני מאשר את זה. אתה יודע מה? גלגל פרסוויישן, I guess? שוב. אם יש לך אינספיריישן, זה הזמן. אם יש לי אינספיריישן? לא. אם רק הייתי מבקש גיידנס לפני שאנו נכנסים לכאן. אה כן, מה האצ'יבמנט שאתם מחפשים כרגע? האצ'יבמנט היא, אנחנו לא... זה לא כתוב. אז אולי באמת נעשה מזה איזשהו פין או משהו כזה. הכי טוב. בוא ננסה ככה. אם אתה יכול לשים את זה בפלייר סקרין, לא? כן, זה מה שאני... אם אתם יכולים להגדיר משהו בפלייר סקרין שיש לכם דברים שלכם? אני יכול לכתוב ש... לא, אין לי פרמישן. אין פרמישן. לעשות עריכה לדברים. אז אני אוסיף לכם את זה אם תרצו. בסדר, בינתיים זה לא רלוונטי, רק תגיד לנו. יש שניים שעוד לא מצאתם, ולא חשבתי על השאר, אז אנחנו נשפור את זה לאחר כך. ולמעט נהיה צריכים לסוגל להוסיף את זה לפלייר סקרין. ככה. עכשיו אתם אמורים להיות מסוגלים לראות את זה. אוקיי, כן. פריזנר וקיל רום. We have a prisoner. There is a prisoner. We have a prisoner. אוקיי. אני אבקש מהם, מכולכם, כאילו מכם, שתרחיקו אותי, תרחיקו אותה ממני. אז אתה בעיקר שומע, גם בראש וגם כולם שומעים בחוץ, עד כמה שכל יכול לעבור דרך ה-Wall of Force, כזה, והיא ככה, נסה לשרוט דרך ה-Wall of Force. נעלם לי הקרב? יכול שנעלם לי הקרב. אוקיי. נעלם הקרב. אברוס, the force is strong with you. Thank you. The strong is wall with you. זהו, the force is wall with you. עוד ארבעה, עוד ימיים, רק עוד ימיים. יומיים במשחק, שזה עוד שנתיים ב... לא, עוד ימיים זה made the fourth. made the fourth. היינו יכולים לשחק ב-made the fourth? זה ערב יום העצמאות. זה יום העצמאות. אני באמת ראיתי פלייטסט לאותו יום, כזה ממש רוצה, אבל לא, אני ביום העצמאות. לא, אין סיכוי שזה היה קורה, אבל זה יכול להיות מצחיק. אברוס, סיים? תעביר כבר את התור, אברוס. מה אבריל עושה? אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני כבר העברתי את התור. תור? מה זה תור? אני לא יכול לזוז עד שאתם לא תזוזו. תור הוא אל ברק גמדי מהפנתיאון הנורדי שקיים ב-D&D. אז... להרחיק ממך את הדרקונית, אברוס? לא, את האישה. תדאגי שהבחורה לא תתגלם עליי. הדרקונית נמצאת כרגע מוגנת בתוך כלום. בגדול, אבריל, go crazy on her. זה הכל. Go ham. לחסל אותה. בדיוק, בדיוק. אני אחסל אותה. כמיטב המסורת הגמדית. Do it, do it. לא, אתה מבין, היא עכשיו יוצרת מסורות חדשות לממלכה שלה. נכון. זה מעמד של מלכה, פעולות שלה יוצרות. זה אירוע ממש מצחיק, ש- you slay the lady, you slay the... princess and save the dragon. נהדר. When the queen slave the warrior to save the dragon. יפ. יפ יפ. אבל מתקרבת אליה. Rages. Ooh. Nice. מציעה את החרב שלה. לא מפעילה את האש עדיין. תוקפת ברקלס. נייס. לא סימן מטרה. ולא סימן רקלס. ולא עשית רקלס, כן, תזרקי עוד 1-20. עשיתי בטעות פייר קום רקלס. לא. סיימני את עצמך ברקלס ואז תעשי את זה. זוכר את זה פה? צד שמאל ביד. כן, צריך גם לכם באפקט הקיימים, אני לא יודע, לא עשרנו את זה. נראה לי זה עשה ריסט, כי כל הפייבורית שלי בקונבינט אפקט גם נעלמו. גאד דאמת.
אז צריכי לשים על עצמך קלס. זה בפיצ'רס, נכון. יש, לא, יש לך את זה בצד שמאל, בטוקן קונטרול, יש לך את הסמל של היד עם הכוכבים. Add convenient effect. צד שמאל של המסך, איפה יש לך את הסרגל ואת הכל, נכון? מתחת יש סמל של יד עם כוכבים, את לוחצת על זה, זה תחת קלאס פיצ'ר, רקלס אטאק. אני חייב לציין שתכננתי שני דברים מגניבים שהם יכולים לעשות בקרב הזה, שלושה דברים מגניבים שיכולים לעשות בקרב הזה, וניטרלתם שניים מהם. ייי, אנחנו אפקטיביים. אחד זה שהדרקונית תעשה משהו, ושני זה שבטח אנשים ייכנסו לתוך החדר ויפריעו לנו. נכון? שחר, למה אתה מגלה לנו? למה אתה עושה ספוילרים? אני יודע. אני רק עושה ספקולציות, אולי אני טועה. יאללה, אז כפה ראשונה, מה עם שנייה, אלה? רגע, יש לי פה מלא דברים פתוחים במקביל. אז תסגרי אותם. תסגרי הכל בשלום שזה למשחק. תסגרי הכל. הכל. לא, היה לי פתוח החלונית של כל הקלאס פיצ'רס במקביל. אוקיי. אבל שחר, אז יש... אז זה של האקשן בונוס אקשן ריאקשן? זה מעולה, נכון? מדהים. או? מה? מה האקשן בונוס אקשן ריאקשן? לשנות את הקוויק אקשן. למעלה, את הטולבר הזה. הטולבר, כן. שהוא יהיה מפוצל לאקשן, בונוס אקשן, פיצ'ר, סקייל, סביליטיז. אתה יכול לחלק את זה לפי טייפס, כן. כן, זה נפלא. למען האמת, אני חשבתי להכניס את הממשק של הארגון, זה שנראה כמו סולסטה. נראה לי שהם השתפרו בו, הוא נראה בו אותו טוב. ננסה אותו. כן, אני כנראה ננסה אותו במקום אחר, לא פה. יופי, שים לי רקע של מנגינה במקום הרקע המגניב שרציתי. אני אטפל בזה עוד רגע. המנגינה היא הרקע המגניב שרציתי. אוקיי, תורה, אבל היא סופרייזד, ולכן זהו, למען האמת אני צריך גם להראות לכם את הדברים. יש לי ריאקשנס! אתם כבר צריכים לראות את זה. כל הרוחות תפתח את הכפתור הזה. נו? למה אתה לא נותן לי לפתוח את זה? עכשיו יש לה ריאקשנס, איזה כיף. טוקן? טוקן? איפה הטוקן שלי? Where did you see it last time? טוב, הוא לא נותן לי לערוך את הטוקן. אז היא סופרייז ולכן אין לה אקשן, אין לה מוב, אין לה ריאקשנס. ואז היא פשוט, את הורים מרימה, היא לובשת פלט. מרשים מאוד, הוא קצת זוהר באיזשהו אור חוץ כוכבי ומשובץ יהלומים ועבדים טובות. רגע, הוא מתחתי? כן. פלייט מתחתי. מה אתה חושב? אני לא יכול לעשות עם זה כלום, אבל זה פלייט מתחתי, אבל אני רואה את שחר מחייך חיוך זדוני. לא, הוא כבר הכין היט מטל? אני... אוקיי, אני לא רוצה... למה אתה מגלה להם? למה אתה הורס לנו? אני מחכה לדעת מה הוא רוצה. ערן, אתה מתנקם בי על זה שגיליתי מה תכנת. ערן, אני חשבתי שהוא הולך להשתמש ב... נו, בזה... ביד החשמלית, נו. גם אפשרות, אבל... כן, אתם רואים... לא, זה קבוע מראש, היא לובשת שריון פלייט. אתם רואים את זה, אתם מזהים את זה. זה כמו של אברוס, רק בסגנון אחר. סליחה, כמו של רגנר, רק בסגנון אחר. סגנון גיפי כזה. למי ששחק בלדורס גייט 3 כבר מכיר את הסגנון. כן, גם כל המוזיקות נורא חזקות שוב. כן, אז היא פשוט מרימה את החרב שלה, היא שמה לב סוף סוף ונכנס לפעולה, היא שולפת גרייט סורד מנסה על הגב ומכינה אותה במשהו הגנתי, ואז היא נראה שהיא מדבר, היא מסתכלת על אבריל, אבל מדי פעם ככה מסיטה את העיניים אל שיר, כי נראה לה ששיר מי שפה מנהל את ההצגה. אז היא מסתכלת על שיר ואומרת, אורלון שלח אתכם, אפשר להציע הצעה נגדית. אני חושב שמה שסוואנד יעשה זה תפס וילך לפה ודי יעשה לה כזה Have you met our Lord and Savior? My mole in your face. הוא עושה את זה לפני או אחרי שהוא משנה את השם למשהו נורמלי? משנה את השם? למה שישנה את השם? תקרוב לו סוואנד!
למה? וואד אתה כשהוא משתמש במול, וזה הכל שיש לך בקומיקסינג שמשהו כהה פוגע במשהו. אז הוא משתמש, זה מאוד מתאים. או. ההורים שלו בחרו לו את הנשק כשהוא השתמש בו. אה כן, והוא ישלוף, ובתור בונוס אקשן הוא ישלוף את האנימייטד שילד שלו. זה עדיין חזק מדי. והוא ירביס לה עם הווישס מול. ויחתי. ויפגע. זה נשמע כמו וישה שמאל במקום וישה שמאל. הוא הולך על חוק המספרים הגדולים. אם תקה מספיק, מתי שזה יפגע. כן. וזה די תורו, תור רגנר, בזמן שאני מתקן את הסמלים שלנו. יש סיכוי שזה יזרוק את הזמן מהמשחק, אבל אני אעשה את זה בכל מקרה. סבבה. אוקיי, אז אני אעשה את מה שאני רציתי לעשות, ולא מה שערן אמר, שזה... אני אעשה את זה כי אני רציתי לעשות את זה. לא, רק אל תעשה היט מטה, לא, זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות. אני רוצה לומר שחר חייך חיוך זדוני הרבה לפני שערן אמר מה הוא הולך לעשות. תודה. אוקיי, בום! אני לא חושב כמה מילים, השריון שלה מתחיל להתחמם וללהוט. ללהוט? ללהוט. אפילו ללהוט. אפילו ללהוט, כן. וואו. הוא מלהט. זה מדהים. לגמרי. לכם אני רוצה... לא מלהט ולא מלהק. את זה? לא. אני מניח שאברוס לקח את התיק שלו משיר אחרי שהוא יצא מהבור, אלון? כן. ימי הגני. כן. אוקיי. דרקון דרקון שבתוך הקיר. כן, זה יזרוק את הנוחות. תנו לזה רגע, תנו לזה רגע. דרקון דרקון שבתוך הקיר. הוא לא בתוך הקיר, זאת היא דרך אגב. יש לה שם גם. אוקיי, אבל זה קשור, אוקיי. אבל זה נשמע פחות טוב שאתה אומר דרקונית דרקונית שבתוך הקיר. זה נשמע פחות כמו מירו מירו און דה וול. אוקיי. אז אולי תגיד דרגון דרגון און דה וול. אין דה וול, אין דה וול. She's not in the wall. Well, לך שקוראים וול אוף פורס ונמצאת בתוך השטח שלו. פיין. You win this time. אוקיי, אז הטלת עליה היט מטל, זה פועל מיד. אין הצלה. ההצלה זה בשביל להפיל את השריון, זה די קשה. You upcasted it to fourth level, you son of a bitch. בלה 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 בלה, disadvantage on technical ability checks until this, if it doesn't drop the object. עושה 48 הרגע. כן, בסדר. היא חוטבת היט. השאלה שלי היא, האם יש איזשהו טווח שמעבר לזה, זה כבר לא קורה? לא, לא. לא, לא. היא צריכה לשבור לו ריכוז. ברגע, שאלה בהצלחה עם זה. כאשר היא תוקפת בדיסאדוונטג' ולרגנר פלוס 10 לקונצנטריישן באדוונטג'. אני שונא אותך. אתה מבין למה שהיה לו חיוך זדוני ברגע שהפלייט היה ממתכת? תשמע, לוחמים מכובדים לובשים פלייט. נכון. אני לא יודע מה... למען האמת? אני חושב שאני יודע מה היא עושה. מכנעת. כן, זה מה שהיא עושה. היא יכולה לעשות שהאגם מחרישת אוזניים ולקרוא לכולם לכאן. שלא, והם לא יכולים לפתוח את הדלת, אבל זה כזה... זה לא באמת יעזור. אוקיי, אז מה שיקרה זה נראה לי יהיה אכן בסדר הזה. יש סדר. אמרנו הכיפה היא 10 פיט, זאת אומרת היא 10 פיט בגובה. כן, היא בתוך כדור הדרקונית בגדול. היא בתוך כדור או בתוך כיפה? אלון, כדור או כיפה? כיפה. כיפה, היא בתוך כיפה. אז הכיפה היא בגובה של 10 פיט, כשהתקרה היא 30. אז מה שיקרה זה שהדרקונית... אני נותן לעצמי שיש איזשהו סוג של... למה אברוס מסתכל על הקיר? אני לא יודע. אם הוא לא רואה אותו זה לא יכול לפגוע בו. אז אני נותן לעצמי שככה שאברוס הטיל עליה את הוול אוף פורס והיא כזה קצת מתעצבנת עליו. ו...
אז היא מסתכלת עליו כזה מין חיוך נבזי כזה שהיא לא תנצל עדיין כי היא עדיין סופרייז, אבל אנחנו נראה עוד מה קורה עוד רגע. כנראה לא תעשה שום דבר. כן, שהיא אומרת, יש לך 6 שניות להסביר לי למה את לא אכזרית ולמה שווה לקחת את ההצעה שלך. כמו כן, החזרתי את המודול שמגלגל מחדש את הזמן. טוב לדעת. אבל שיר עדיין ראשונה, יש לך 6 שניות להסביר לי. וואו, אחד טבעי ביוזמה. כן, שיר, יש לך. 6 שניות להסביר לי למה את לא אכזרית כמו שהוא אמר לנו, ולמה שווה לו להקשיב להצעה שלך. הוא... היא אומרת לך... היא יודעת קומן? עדיף בטלפתיה זה יותר מהיר, אם יש לך. איך את... איך שיר מדברת עליה? תראה, בקום... האמת... לא לכם טאנגס פעיל? היה טאנגס פעיל? אני לא זוכר איך זה יסתיים בסוף. בסוף... אוקיי. תראה לי הטאנגס או לא? לשם הדיון אני מתגיד שהיא גם יודעת גיס, כי אחרת כל הקטע הזה לא עובד. אז בוא נגיד שהיא לא יודעת. She has always known common. From now on. אז היא מסתכלת לשיר ואומרת שאורלון הוא סתם הוא מתיימר לקוח והוא תכלס מורד והוא בטח הבטיח לכם את הספרים שלי, אני אתן לכם אותם וגם ללכת פה בחיים בלי לעבור את כל החיילים שלי אם תלכו ותהרגו אותו. חבר'ה, תשובה, 3, 2, 1, כבר עשינו דאבל קרוסינג בעבר. אני לא מאמין לה, היא זאת שתקפה אותנו מראש כשהיינו יכולים פשוט ללכת. אנחנו כבר באמצע המשימה גם. כן. אוקיי, אני מצטערת, החברים הפעם לא רוצים לעשות דאבל קרוסינג כמו שעשינו בפעם הקודמת. אוקיי, אז אם שיר עושה עוד משהו? כן, אני לוחץ על האקשן, איפה האקשן שלי פה? רדיאנט סול! רדיאנט סול! רדע, מה? היט מטל הוא אקשן להטיל ואז הוא בונוס אקשן, אז הוא מופיע באקשן ולא בבונוס. שנייה, זה לא שלח לי את הפיצ'ר מהפיצ'רס, אני שנייה בודק למה. רדיאנט סול. עוד משהו חשוב שאני רוצה לציין, בגלל שאתם מתחילים לתקל ב-Legendary Creatures, אני הולך כן להתחיל להשתמש בכמה רעיונות של MCDM שהולכים לבוא בספר החדש, וביניהם זה איך ש-Legendary Resistance עובד. שזה לא סתם אם אני נכשל אני מצליח, זה... בא עם מחיר. זהו, זה לא מוגבל בכמות, זה פשוט עולה משאבים מסוימים של היצור. זאת אומרת, אתם לא יודעים כמה זה מחזיק ומתי השתמשו בזה, אבל אתם יודעים שכשאתם גורמים לזה לקרות, אתם מנצלים למשאבים. סבבה. שאתה אולי השתמשת לדברים אחרים. כן, אז שיר קוראת משהו בסלסטיאל שאף אחד לא מבין בינתיים. מרחב, ואני אוסיף לפליינג, כי אמור להיות לפליינג עכשיו. זה נראה לי כמו שזה כן, זה שם את הלחש. אני פשוט אוריד לה את ה... אני אחרי זה אראה איך מוסיפים את זה. והיא עפה לפה. אומרת לה, מצטערת! ותעשה quicken and the reach. quicken and the reach plus? כן, למה לא? תור הבא היא רוצה שיש באקשן משהו אחר. אוקיי. רגע, הרדיאנט סול זה אקשן. הבנתי. כן. אוף. אז פאף, היא נמחת לקיר. ופאף. וכן, שיר תסיים בעשר, הפיט האחרון לעוף לתוך הפרצוף שלה. אני ממש מצטערת, החברים שלי החליטו שאנחנו לא עושים דאבל קרוסינג עכשיו. היא צועקת משהו בגיס? ירית פעמיים. 3 יש לי, נכון? סורי. תודה ערן, ערן, אלון, שכחתי את השלישי ערן. Did you target? לא, אבל זה נראה לי פספס. כן, זה פספס. פספסתי את הנכון. בסוף... והיא צריכה לחטוף 11 רדיאנט, כי שכחת, כי אני לא מוצא את האקשן שהגדרתי.
אוקיי, אז אתה... שיר הופעילה את ה... יואל כל הזמן צועק לכם TPK. זה יואל, בטח שהוא צועק TPK יואל. אז הקרן אנרגיה ששיר יורה ככה מקבלת את האקסטרה דאבל היליקס של אנרגיה רדיאנט, ואת רואה איך זה משפיע. אם את מצפה ל-11 רדיאנט דמג' זה מה שקורה. לא הסתכלתי על זה כי בדיוק אני יוצר את האקשן החדש. אהה, שאלנו את הגיט הזה. אהה, כן, הוא אמר לכם מה שהוא יודע. כן, היצור הזה לא נלחם מספיק בבני מינו, איזה מין רוצח הוא. הוא לא, והוא גם לא מודע לעצמו. בסוף תור שיר, את אברוס שמסתכל ככה לדרקונית בעיניים, אתה עוד ככה זה, מחייכת עליו כזה, וחושפת שיניים, ופשוט יורדת לעמוד שוב, מפסיקה לשרוד את הקיר, והיא עושה סוג של טוויסט עם הראש, ופופי פה. לפחות נעלת את הדלת, אברוס. זה היה... זה רמאות. סייקיק סטפ. סייקיק סטפ. זה יכול להיות. זה לא, זה לא כסף. זה פסיוניק. זה היה בעיה בגיפים. ו... רגע, זה לא התור של הלוחמת? אמרתי, זה בסוף התור של שיר. סוף תור שיר. אוקיי. לג'נדרי אקשן. אז היא... תעשה ככה. ותרביץ לשיר. בחיסרון. בחיסרון. אבריל תוק... משתי סיבות, נכון? נכון, גם בגלל אבריל. אתם צריכים להזכיר את הקטע של אבריל. יש לי פה היט מטל? תן לי רגע, תן לי רגע להוסיף לעצמי רזיסטנס טו אול. אין פה רזיסטנס טו אול? מה הקטע של אבריל? הקטר? הרגע שאבריל תוקף אותה כשאני ברייץ'. היא בגלל שהיא אנצ'נס, אז... נכון? אנצ'נס? ספירטס. כן, אמור להיות רזיסטנס לכל הנזק, אז פשוט נוריד חצי אחרי שתגלגל. בקצרה, עדיף פשוט, את יכולה פשוט לשלוח את זה לצ'אט, נגיד, בסוף כל תור שלך, של כזה... כי אני לא בכלל זוכר איך נסביר את זה לך לשחר. כשאבריל ברייג' תוקפת מישהו, אותו מישהו יש לו חיסרון לכל מי שאינו אבריל, ואם הוא פוגע בהם זה חצי נזק. וואו, איך הדבר. זה למה אבריל היא טנק. זה האנססטר, בדיוק. כזה. אוקיי, אז בחיסרון. כן, ואת הנזק לחצי. טוב. זה פגע בדרקון האנימציה. אוקיי. זה אבל נהדר. אז היא תעשה פוף. פוף. מה היא עשה? דו. יש, אתה מכיר פופים האלה שיושבים עליהם? דו דה פוף. טוב, אז היא לא עוברת לפה, היא עוברת לכאן. היא עולה על הדרקונית. כן, ואני צריך את הטוקן כדי שאני אוכל להגיד שהיא גבוהה יותר מהדרקונית ותישאר ככה. כן, אז היא יושבת על הגב של הדרקונית כרגע. מעולה. תור דרקונית. ואז אתם רואים את הכזה, אתם רואים ככה אנרגיה מתחילה לעלות לה במעלה, מהבטן לכיוון הצוואר, וזה ככה גורם לקסקסים שלה לנצנץ יותר, ואז אתם רואים משהו, הוא מתחיל, אור מתחיל לבקוע מהלוע שלה, בדומה מאוד למה ששיר עושה לפעמים, והיא עושה ככה. פשוט עבור עושה, הלו, מעט מדי קסמים רמה 3, לא ברור לי למה. כן. אני חושב שזה יעבוד. 60 foot cone. דאם, איזה צריך להיכנס לתוך הבור? רציתי להתרחק כדי שהיא לא תעשה את זה במקרה, אבל כן. טוב. אני אגלגל את ה-con save בשביל thwad. אדם סול ווינג, שנייה, אני צריך לגלגל קונסייב, אוקיי. הנה, הפה שלה במקום שצריך להיות. סייב.
אוקיי, רגנר סייבד, סוואד סייבד, שיר סייבד, ו... אבריל דפנטלי סייבד. רגע, למה הוריד מקסימום לסוואד? סוואד קיבל רק חצי. זה הוריד רבע לשיר כמו שצריך. כן. כן, רגע שנייה, אבל אני לא יכול להרשות לעצמי לחטוף את הנזק הזה. אני יכולה להשתמש בדרך שלי כדי להוריד חלק מהנזק. את יכולה לעשות את זה, כן. אוקיי. ויואל מודד את הדרקון. ואני אשתמש בקסם רמה 5 כדי לעשות Song of Defense. Spirit Shield, את מי את בוחרת? אברוס. Another creature, אוקיי, אז אברוס... מה אמרת שאתה עושה? Song of Defense? איך זה עובד? אני משתמש בריאקשן שלי ואני מבזבז ספלסלוט, הרמה של הספלסלוט כפול 5, יורד לי הנזק. אוקיי, אז קודם 15, ואתה עושה זה מ... לא, רגע, 15 מאבריל, ועוד 25 משלך, זה 40, completely negates the damage. וואו. האמת היית יכול לעשות את זה עם לחש רמה אחת יותר נמוכה. עוד לא, בזבזת את כל החשבים רמה 3, לא? לא, יש לי רמה 4, האמת, יכולתי לבזבז רמה 4. כי אתה יודע מה שבריל, כי אמבריל עשתה את זה קודם, אז... כן, אוקיי, אז כן, אז אני אחליף את זה, האמת שזה... רגנר, עדיין צריך לגלגל... כמה נזק זה היה? זה היה לך? כן. 17. שור, הוא יזרוק קונסייב על הקסם שלו ביתרון. 17, לא יודע למה, הקסמים שלא מעודכנים פה, כאילו זה... 21. אוקיי, זה היה הברס שלה. וטור אבריל. אני יכולה לתקוף את... שהיה בלי לתקוף את הדרקונית, או שזה חוסר? זה באמת מעניין, כשמדבר על יצור שהוא יוג' בגדול, מאונטד קומבט אומר שאתה יכול להיחשב כמו כל קובייה שעל המט. כן, כן. לא, זה מבחינת סטפה שאתה מתקיף. כן. אני אגיד that you will have to get right in there. תדפי על הדרקון. אז את קופצת על השולחן. תגלגלי לי אתלטיקס. רגע, יש לך יתרון על זה, לא? אה, זה חישב. כן, זה יתרון וזה נחשב difficult terrain, אבל זה לא משנה לך, כי את מטפסת לשם. כן. יופי. אני אדליק את החרב, ואני תוקפת על צ'אי השוק. אאו! אהה! אוה! רגע. כן, זה עשה את זה, נכון? אבריל. רגע, לא השתמשת בבונוס אקשן שלך להדליק את החרב? כן, זה למה זה עושה עוד אקסטרה נזק אש. אתה לא רואה? 50? עוד קצת. אוקיי. נייס. נכון, הנה עוד 7. וואו. איך הוא מפסיק המעמד? בוא נמשיך. רגע, תני לי להסתכל על הנזק הזה. 2D6, עוד 2D6, ועוד 30? שנייה, זה אמור להיות 12, 24... נראה יותר מדי. יש 6 נזק יותר מדי פה. כן, נראה לי. אתה צריך לראות את אלה מגלגלת פיירבול. אתמול היא גלגלה 3 פעמים 30. מפחיד אותי. פאק, היא מגלגלת טוב נזק. אוקיי, אז התקפה השנייה מפספסת. סבבה. ארקטוריה לא מאוד בריאה. בסוף התור של אבריל היא תעשה... איפה זה? יוטיליטי? לא, זה נעלם לי לאנשהו. אני קצת לא אוהב את הסדר הזה כי אז נעלמים לי דברים כמו הפיצ'רס המגניבים שלה. נתקן את זה אחר כך. Then she will do villain action number 2. villain action number 2. I like villain actions. Okay, go. אז מה שקורה זה שהיא נותנת איזושהי תפיחה מסוימת מיוחדת על הדרקונית שלה, והדרקונית פשוט עושה
סיבוב ומצליפה בכולם עם הזנב שלה, שבכולם זה תכלס אבריל, שיר ותוואג. אז אני רואה דסטרת, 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 אוי ואבוי לי. דסטרת, יפה. ערן, אתה אומר שאני לא כמו כולם? לא, אתה לא כמו כולם. טוב, האם אבריל עם היתרון שלה תצליח? Let's go. עוד פעם. אוקיי, כולם חוט... אה, נכון, זה יתרון. לחצתי על ה... כולם נכשלו! כולם חוטפים 2d10 פלוס 5, שזה 7. נהדר! אוי, 7 נזק. אתה יודע מה זה אומר, אתה יודע מה הגלגול של זה. 1-1? כן. אתה צריך להתחיל לגלגל נזק כמו אלה. לא, אתה לא... בבקשה לא. בבקשה לא. אבריל צריכה, אתה תוריד על עצמך 3, לא 7, כן? ברברית ברייג' זה סלאשינג. ו... זה לא הוריד אוטומטי. לא, זה לא הוריד אוטומטי, זה הגלגול בנפרד. תוריד יעץ. זה לא מחושב כל כך. אז תור אברוס. אוקיי, אברוס יסתכל עליה ויגיד, תתביישי לך, תוקפת אותי, זה לא יפה. סתם, אני לא באמת אכפת לי. אני מצטער, המוות שלך הוא... בלתי נמנע. בדיוק. אין מה לעשות, לפעמים אנשים מקבלים הצעות שהם לא יכולים לסרב להם. יש לי כלבה מתחת לשולחן והיא תופסת את המקום לרגליים. ואז אברוס ילך לפה וינסה סוג של להתחבא מאחורי ה-Wall of Force כדי שלא יראו בו קרן. היית ראש נשכב מתחת למיטה. לא, מפחד אבל שהקרן תגיע. אה, מלמטה, הבנתי. אוקיי, בסוף התור של אבריל ה-Legendary Action הוא קלו, אבל אני לא מתשתמש בטמבל. אבל היא לא תעשה באמת קלו, היא תדחוף את אבריל מהשולחן. אז אתלטיקס כאילו? כן. זה בחירה מעניינת. אבריל, אל תתני לה להוריד אותך למטה. תראי לה מי יותר חזקה, דרקונית. היא עובדת כזה, הפוזה הכי יציבה שלה. כן, סך הכל כזה back-end כזה מעבר לשולחן. גלגלי אתלטיקס, אגב? היתרון עושה לו אוטומטי כבר. רגיל. אתלטיקס. יותר חזקה. גם אתה יותר חזקה מהדרקון. כן? זה האגדה של מלכת גמדים בבנייה, אנשים. כן, לגמרי. איך אברי לומדת בזה בדיוק? מה קורה שם? היא תוקעת את החרב ברצפה כדי לא לזוז. דרך השולחן. בשולחן, ברצפה דרך השולחן את אומרת? בשולחן היא תוקעת את החרב כדי לא לזוז. אוקיי, אז איך שאני מדמיין זה קורה, זה פשוט ככה, הדרקונית מעיפה לך לטבה, ואת פשוט ככה, תוך כדי שאת מתחילה לאבד שיווי משקל ולעוף מהשולחן, פשוט ככה, תוקעת את החרב, עושה מין כזה עם רגל אחת ועם יד על החרב כזה סיבוב מסביב, ונעמדת שוב על השולחן. השולחן קצת עולה על שתי רגליים, כמעט מאבד שיווי משקל כשאת עושה את זה, וחוזר לעמוד. אז סוואד יבוא ויתקדם לכאן ויחבוט. מזכיר שאמרנו לא פוגעים בדרקון בכלל. כן, אבל הוא בדרך. וואד, מה אתה עושה? תואד, זה לא התוכנית. לא, היא בדרך. תעשו מה שאבריל עשתה! יש רק שולחן אחד! שיט, לחצתי על הכפתור הלא נכון. רגע. אני צועק? לא, בעיה שלך לי תמונה. זה נשמע כאילו שאלת אותנו אם אתה צועק. לא, זהו, כי בדרך כלל היא שלחת לי בזמן המשחק, רק אם אני צועק או אני עושה יותר מדי רעש, אבל זה לא נראה ככה. אוקיי,
זה מה שהוא עושה. אני חושב שאין לו עוד בונוס אקשנס מעניינים. אוקיי, זה מה שהוא אמור לעשות לפני, אז אני אספור לו זה שיש לו, שהוא עשה את זה, אבל יש לו את זה עדיין. כי זה מתחדש בשורט רסט. רוח השנייה. כן. זה מה שהוא עושה. תור רגנר. אוקיי, בונוס אקשן. אני אעשה את ההיט מטל, רמה 4. אני מניח שהדרקונית גם תקבל מזה נזק, כי לא. היא נוגעת בזה. היא לא נוגעת בזה, זה יושב על הגוף של צ'אלה, על שייר, והיא... שור, אני חוטפת 20 נזק. 20 נזק, הדבר הזה... הדבר הזה הוא עם תוחלת 18, אז זה מעל הממוצע. אני מתאר לעצמי שזה פשוט ככה אתם רואים אותה מתפחמת בשריון שלה כזה. מעלה שן, וזה לא השן, אבל זה שן שחור. אתם שומעים ומריחים בשר מתבשל. וואו. איך רגנר עושה את זה? הוא שר משהו? פשוט מריח סמל? או פשוט... מרים את היד למעלה, סוגר אותה לאגרוף. רגע, ראית את ה-Material Components? של היט מטל? כן. רגע. ה-Material Components זה a piece of iron and a flame. זה תכלס שילוב של בובת וודו ו-flamethrower מפחית ספרי. אז הוא תכלס סוג של... אומר את המילים המרשימות ועושה את לך את התנועות הזה, ותוך כדי שהוא פשוט... הוא מבעיר את החתיכת מתכת שגורם לה להישרף. אז כן, הוא פשוט עושה את זה, סוגר את האגרוף, השריון פשוט זוהר, הוא כל כך חם שהוא אפילו קצת מסנבר, ואז אתם מריחים פשוט ריח נוראי. והשאלה הכי חשובה זה האם יש לו איזשהו וואן ליינר טוב. הוא אומר get good git. חשבתי שהיה לך משהו להגיד כמו, לא יודע, now we're cooking with heat. Oh, if you can't handle the heat, then get the fuck out of the kitchen. Get out of the armor. מה, על מה? מה? ואז הוא אומר, על זה אני בזבזתי רמה 4, קסם רמה 4. אתה עשית לה פה כמות פסיכית של נזק, זה נפלא, על מה אתה רוצה? כמה היה קודם? יש לך אקשן, לך תגנוב את הקופסה שלה, תזרוק לתוך הבור. כמה היה קודם? שור. 18 או 19 מקודם, הוא גלגל. טוב. שור, אקשן, אני פשוט אקח את הקופסה הזאת, אשים אותה בבור ואגיד, טוב, זזנו. הקופסה הזאת... היא תיבת מתכת קטנה, שחורה ומבריקה. And it apparently is not nailed to the floor. אבל אתה יכול לראות מ... Don't nail stuff to the floor. אבל אתה יכול לראות שהיא נעולה, ויש עליה מנעול כבד. טוב, אנחנו נתמודד עם זה אחר כך. אני לוקח את הקופסה הזאת, שם אותה בתוך הבור. זה אקשן שזה פרימו? לא, זה יהיה בתור הבא, זה לא משהו שאתה פשוט... לא, למה? זה אקשן. עכשיו עשיתי בונוס סקשן. זה היה בונוס סקשן. כן, איתן מטל זה בונוס סקשן. כן, אני אסביר לך, אירן. זה להטיל אותו זה אקשן, ואז אחר כך להמשיך אותו זה בונוס סקשן, אבל זה לא מופיע בתור בונוס סקשן. אז אני אפילו מדמיין את זה יותר בתור כזה... הוא עשה תנועה גדולה בפעם הראשונה שהטיל את זה, ואז בשביל לסיים פשוט כזה... ואז כזה... סוג של מייק טרופ עם החתיכת מתכת, ואז תופס את התיבה... בתוך הבור. והוא אומר, טוב, יאללה, בואו נזוז מכאן, והוא נכנס לתוך הבור. הם בטוחים שהספרים שם? את יכולה לחפש! אוקיי, אני אנסה. ואם יש מפתח שם, אז תביא אותו, זה יהיה יותר קל מלפרוץ את זה. לא שזה יותר מדבר. אולי זה מתחת לרגליים של אבריל, שהיא תבדוק. בודקת מתחת לרגליים שלי. אוו, דאם, הדרקון לא אוהב אותי עכשיו. למה הורדתם רג' מאלה? לא יודע. אני לא הורדתי רג' מאלה. אני גם לא הבנתי למה הורדת רג' מאלה. אלה, למה הורדת רג' מאלה? אני אוסיף את הרג' לאלה.
עדיף שתשאיר אותה לאבריל ולא לאל. אנחנו נהיה בסכנה אם תוסיפי לאל. אוקיי, רגע סיים, רגע עושה עוד משהו? לא, בונוס אקשן, אקשן, מובמנט. אוקיי. רגע, אני אעביר את התור. פאום. רגע. רגע, רגע, רגע. מה? וואט. זה לא הרג אותה. היא עדיין בחיים. כן. כן, היא עדיין בחיים. לא יודע למה חשבתי שהיא מתה. היא עדיין בחיים. יש לו עוד שער HP. אוקיי, אז אני אשתמש באקשן למשהו אחר. לא, okay. זרוק את זה לפנים, הרגנר מראה כמה הוא חזק שלא אכפת לו. שמישהו יכתוב שיש לכם את התיבה מ-1622. אני כותב, 1622. רגע, לא, אם זה לא יסתיים אני אסיים את זה, נו. I will just... I will... I told the deader. That, very unfortunately, worked. טוב, בסדר. אז במקום תיבה, הוא פשוט אומר, את שומעת את זה? הפעמון הזה הוא בשבילך. הצלצול הזה הוא בשבילך. אני לא יודע אם רואים את זה, אבל חיוונתי שם ידממו בירוק. אני רואה פתק. דם ירוק, כתם, כתם דם ירוק. מה השיר עושה? יש לכם עכשיו פחות מנהיגת גיס, אבל דרקונית זוהמת. שמישהו יעיף אותה לממד אחר כבר. שיר, כן, את הדרקונית, בטח. ושיר אפלה, לפה, כדי לכוון אל הגב של הגופה של הגיפית את ה... חרב שלה, ולהעיף אותה באוויר לכיוון הבור כדי שיהיה נוח להכניס אותה לבפנים. האמת? היא תנסה להיות בזווית בדיוק כדי להכניס אותה לבור, משהו כזה. למה היא רוצה להכניס אותה לבור? כדי שנוכל ניקח הוכחה לזה שחיסלנו אותה, נביא לו, הנה, כך. אוקיי. אני הייתי פרגמטי על ציוד. Yeah, you are quite morbid. וגם ציוד. אנחנו צריכים הוכחה. אני צריך לגלגל כדי לפגוע בגופה? כן. אבל אני מניח שהיא נחשבת אוטומטית בדקסטריטי סייב בשביל להישאר על הגב של הדרקונית. אני חושב שהיא כבר לא על הגב של הדרקונית. היא פשוט נופלת משם כזה גופה מפוחמת בתוך שריון משובץ אבני חן, שאתם רואים שלא נפגע בכלל. אבל היא כן בסדר, אבל... זה נמצא על הדרקונית, אני מניח, אז כן, תפגע בה שלוש אלדריץ' באס, אז לגלגל מתקפה. כן, בחיסרון. הראשון בחיסרון. לא. השני והשלישי בחיסרון. השני והשלישי בחיסרון, אוקיי. כן. אז. זאת אומרת, אם הראשון פוגע. כן, אז תן לי רגע את הגופה. איזה פספוס של נטשרל 20. כן. זה נורא. נה. שתיים. כאילו, אני אמרתי, היא בערך הולכת לנקודה של זה כדי להכניס את ה-30 פיט לבור. הנה, קטן דם ירוק. נכנס לחובה. היא לא יכולה פשוט לגרור אותה? זה שיר, אין לה את הסטרנקט לזה. הכוח שלה מגיע מ... משהו סלסטיון. טוב. האמת כדי כבדה, עם שריון... פליי. כן, ו... כן, היא לא תתקוף את הדרקונית, וזה אני אסיים את תורה. ולא אמרתי שאני עושה קוויקן. בסדר. אגב, לא תתקוף את... יש לך את הקרוסבו אקספרט, נכון? ברס, does not recharge. כן, לא תעזור לי. אבל היא פרון. Legendary actions, recharge. אוהו. הו-הו-הו. הו-הו. היא תעשה... כן, זה נראה לי גנים מה שהיא תעשה. היא עושה בונוס אקשן אומף. וככה נעמדת פה רגל אחורית על הכיפה. ו-will unleash on Ragnar. אוקיי.
We'll try to. בחיסרון. לא בחיסרון? אה, נכון, היא לא תקפה אותה. לא בחיסרון. לא... אני לא נהג לך כדי שהיא תתקוף בחיסרון פעם הבאה. One bite, one claw. איזה מזל שרגנר עשוי מאדמנטייט. כן, היא לא עשתה אבל סרים טבעי. לא, זה לא עשרים טבעי. כן, לא, לא, אני מדבר על הבשר והאור של רגנר, זה למה זה לא מזיז לו הרבה, תראה כמה HP נשאר לו. זה היה מוריד חצי מהחיים של אברוס. כן. יש לי רעיון מגניב, אבל הוא יהיה לחכות לפעם הבאה אם אני לא תמות עד אז. טוב, אברוס. או גאד, יש לי דרקון בדרך. נראים שצריך לא לפגוע בו. כן, אוקיי. גרייט. אפשר כולם לקפוץ לבור אם רוצים. כן, אני פשוט צריך אבל את התיק, לא רגע, התיק מה קבענו שאברוס לקח אותו חזרה, נכון? כן, שיכול להשתגר עם מישהו אחר, איתה. אוקיי, אז אני צריך להעביר את התיק ולברוח. נהדר. תיק? יש לי תיק. תיק מדליק. תיק שלך, כן, שלא ייכנס לבור. שלום. להגיד אולי אין בעיה עם פר באסר על פליין, לנו יש. כן. עם המה באסטרל פליין? לא משנה, חטור. תשתגרי עם שיר, אני מניח? עם אבריל? אפשר גם איתך עם התיק אצלך, מה שנוח לכם. אני פשוט... אוקיי. הוא את הקופסה. אתה דואג לקופסה, נכון? כן. אני יכול להסתכל, להעיף קצת את הדברים במיטה ולראות אם אני מוצא משהו מעניין? אתה פשוט כזה דוחף את המזרון? כן. דרקון, מיטה, וול אוף פורס, בוא נחפש במיטה. לא, יש לי מספיק כדי לזרוק, אני חושב, כאילו, מה זה לזרוק תיק? לזרוק תיק זה לא אקשן. לא, זו בדיחה, זו בדיחה, אלון. בוא נחפש במיטה, הדרקון פה לידי. לא, היא... פעם נגד הגמד. היא נראית כמו מיטת פור פוסטר בל כזאת, סיימנו איזשהו עץ בגימור שחור עם נראה כמו מצעים יפים, מזרון רך, בהחלט טופ נוטש בשביל משהו שאמור להיות מדגרה סלאש בסיס צבאי. הבנתי, טוב, אז אני אבוא ואני אגיד אחלה, נהדר, שמחתי להכיר, דרקוני מיסטי סטפ ריאקשן בייט? מיסטי סטפ. איך אני עושה את הקטע עם ההשתגרות? אתה פשוט בוחר את המיסטי סטפ ואז אתה צריך לבחור לאן אתה רוצה, ואז כשהוא מוציא לך את הטווח אתה בוחר לאן אתה הולך. הוא הוציא את הטווח, אתה פשוט עושה טווח רובו בחשיכה, רק ללחוץ. הטווח של הדרקונית היא בערך 10 פיט, אני מניח כי היא די גדולה. זהו, אני אחשיב שאם אתה נמצא בטווח שלה, נכנס לבור משם, אני נחשב לצאת לה מהטווח. השאלה אם הוא יכול לעשות מיסטאפ לתוך הבור. אני יכול, אבל אני לא אזרוק את התיק. לתוך הבור לא, כי הוא יכול מעל הבור. ולמען האמת, אני רואה מקום אחד שבו הוא יכול לעמוד, שזה אולי יהיה בסדר. כאילו אם אני נכנס אולי מפה, כן, זה חשבתי שאני נכנס מפה. אני צריך אבל להצ'יר. הזזתי 15 פיט, זאת אומרת שיש לי עוד 25. כן, זה יהיה יותר מדי. אבל רגע, אם אני הולך לשיר 1, 1, 2, 3, 5. שיר רפה 15 פיט באוויר, לא ראית את מה שכתוב? כן, אני מנסה להבין אבל איך כמה אני יכול... כאילו מה הטווח הגיוני לזרוק לשיר את התיק? או שאלה לזרוק לאבריל את התיק. הטווח הממוצע מבחינת לזרוק משהו אקראי לתוך... ריבוע ספציפי, זה 20 פיט. 20 פיט, יופי. נהדר, אוקיי. אז אני אשתגר לפה. אחלה. היי אבריל, אפשר לקחת את התיק? וכזה, אני אומר לכם, אני אחרי השולחן, just pick this up on your way home, on your way back. ואז אברוס ילך לפה. זה יוצא לה מהטווח. כי אתה עברת דרך הטווח שלה. כאילו, אתה צריך להשתגר לפה. הבנתי. הייתי צריך לרדת למטה ואז למעלה, אוקיי. She will do a bite. אין בעיה.
ריאקשן בייט. ריאקשן בייט? אנחנו לא רואים את הגלגול. כי אף אחד לא צריך לבחור אם הוא נותן לו זה לקרות או לא. אה. התשובה היא לא. נהדר, זה אומר שאין לה ריאקשן, חבר'ה. So... נייס. רן, ואני כזה... ביי! וקופץ לבוקס. So long! וואי, זה תרוקן את השולחן! לתוך הבור! וברח לתוכו! אני אעזור כאילו, אם... אני כאילו, מה שאני יכול, אני אזוז למקום שכאילו, אני יודע שהקופסה לא תיפול לי על הראש. הוא... אני חושב שהסתובד יסתכל לשיר ויגיד לך... המלכה שלך עומדת על הרוב הדברים האלו. זה בסדר, היא תקפוץ. תקפוץ מתחת לרגליים. אברוס סיים? כן. בסוף תור אברוס. רגנר שעומד מול הדרקונית, רואה שהיא ככה מסתכלת עליו יותר אינטנטלי, ואז הוא שומע בראש שלו. וכשהדרקונית רואה לך בצורה מאוד אינטליגנטית, עם הקאפ השמאלית שלה הקדמית מצביעה לתוך הבור איפה שהגופה של אלצ'איה נמצאת על המדף העליון שהתקנתם, ובשביל להבהיר מה באמת קורה כאן, זה, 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 זה. ערן לוחץ, מזיז את העכבר ממש מהר על המסך. אוקיי, אני צריך wisdom save. כן. רגע, היא מטילה את זה בתור לחש או שזה לא נחשב? בלי קומפוננט. בלי קומפוננט. בלי קומפוננט. בלי קומפוננט. אוקיי. אוו, אוקיי, זה היה DC נמוך. רגע, מה? רגע, איך 13 ניצח? שאלה מעולה, כי אני רואה שהDC הוא 16. לא, זה היה קונצנטריישן. הוא חיכה לקונצנטריישן. מה? הוא חיכה לקונצנטריישן ממזמן. Concentration DC saving. למה זה... כן. מה קשר concentration ל-wisdom? כי הוא חיכה מראש לקונצנטריישן שלך, שעכשיו טלת משהו, אז הוא חושב שזה קונצנטריישן. לא משנה. בגלל זה אני אומר לך, למרות שאתה בטוח מצליח, תטיל את הקונצנטריישן. טוב, שור. הקומנד עובד. אוו, שיט. תור סוואט. אני חושב שמה שהגיוני ש... באמת, אמרתם, בגלל שאתם מפתורד לעשות. הוא ינסה... כן, אמרתם לו מה שאתם רוצים שיעשה, הוא ינסה לתפוס כמה מהדברים שאברי לא עובד, לא מת עליהם, ויזנק גם. אוי! אני לא מאמין שנחשדתי בוויזדום, זה איזה... עכשיו, מה רגע נעושה? ואין אף אחד שיכול לעשות עליך דיספל מג'יק. שור. How's that for a twist? אני אלך לגופה שנמצאת בתוך הבור. תצמיד אותה לרונה של הרביבי פאי ואני אפעיל את זה. אוהו! רגע, אני רק... משפט, איך זה מילה? מה היא אמרה לך, תחיה? רביבי פאי. קומנד רביבי פאי. אוקיי. רגע, אבל הוא לא איבד ריכוז עדיין, השריון עדיין לוהט, איזה יופי. זה נכון. אוו, נכון, עדיין יש לי בונוס אקשן, לא? או שלא, או שלא, בעצם לא. זה לא בתור הזה. בתור הזה, לא, בתור הזה אתה לא יכול לעשות כלום חוץ מהקומנד. רק את הקומנד, זה כל מה שיש. נכון. אז בתור הזה אני פשוט מפעיל את זה, אני עדיין צריך לבזבז דיימונד, נכון? לא, דיימונד מוזבז. לא, אם זה במגילה, זה כבר מוזבז. טוב, אז רביבי פייר, רגנר משום מה, ללא שום סיבה מוסברת. מצמיד אותו ומחזיק אותה לחיים. כן, אם אתה עושה את זה עם ספל סלוט זה יותר זול לנו דרך אגב, אם אתה עושה את זה עם... בבקשה תעשה את זה עם ספל סלוט, כן. היא הצביעה על הדבר הזה, אז... היא הצביעה על הגופה. היא הצביעה על הגופה. היא הצביעה על הגופה. לא על הגליף. היא הצביעה על הגופה? כן. כן. שור. אבל אני לא רואה שיש לך רביב פעמים מוכן. אני גם לא חושב שיש לי רביב פעמים מוכן, חכו רגע. לא, יש לי. רגע. כן, אנחנו רוצים שתמיד יהיה לו מוכן. לא, אין לי רביפיים תמיד מוכן. איך רביפיים מוכן? רגע, מה מוכן לך תמיד בתור פורג'? איץ מטל, אנדנטיפיי. אני חושב שאני מייט אובג'קט. ואנדנטיפיי, ויש עוד איזה שניים.
נתלית על אידנטיפיי, איך זה כתוב? עוד אחד? הנה, קלריק שפה. אידנטיפיי, סירינג סמייט, סירינג סמייט, מטל, מג'יק וופן, אלמנטל וופן. דברים של חום ומתכת, דברים כאלה. פרוטקשן פרום אנרג'י, כן. כל מיני כאלה, פאבריקייט, פרמנסי. וול אוף פייר. למה אין לך רוויפיי מוכן? כי רוויפיי אתה יכול ללכת את זה, אני חושב גם אחר כך, לא? אוקיי, איך שאני מפרש את הלחש, איך שאני מפרש את הלחש הזה, זה בתור שלך, כל מה שמעניין אותך זה לעשות את הפקודה הזאת. אבל ברגע שסיימת ואו נגמר תוכה, you're clear. כן, אז השתמשתי בדבר הזה לעשות לרוויפיי. עלית לנו עכשיו 2,000 גולד בגלל זה. היי, תאשים את הדרקון, לא אותי. לא, אני מאשים אותך, רגנר. אתה צריך להכין רוויפיי, אתה פאקינג קלריק. I don't tell me how to do my job, I don't tell you how to cast a... Don't you tell me how to cleric. טוב, לכמה HP רוויפיי מחזיר? זהו, אני בדיוק בודק, אני חושב שאחד. יופי, אז זה סתם התעללות. כן, זה סתם התעללות. זהו, אז בשביל שזה יותר מעניין, בזאת נגמר לך התור. אוקיי, אבריל, היא שוכבת על הרצפה, כמה? תזכרי אותה. ותסגרי את הבור... את לא יכולה לסגור את הבור. תבזרי לי את... אני יכולה לתקוף אותה כשהיא בתוך הבור? כן. הפרון שלי. תמותי. ויש לך אדוונטג' כי היא פרון. נכון. את לא צריכה רקלס, תורי לי את הרקלס מעצמך. זהו, נראה לי שאין באמת סיכוי שזה לא יקרה עם שתי התקפות ביתרון, אז מה שקורה זה שאבריל רצה קדימה עם החרב הבוערת שלה ואתם רואים את הדרקונית כזה ויאללה, תעשי זה. אתם רואים? וזה הסיבה שאין לי רוויפיי, כי אם היה לי, עוד פעם הייתה אומרת לי, תעשה רוויפיי. האינג קלריק, הוויזדום שלך גבוה, סיכוי נמוך שזה יקרה עוד פעם, אבל זה גם יותר זול לנו. Don't tell me how to cleric. I tell you how to cleric. You are bad cleric. No, אנחנו לא נראה לי את צריכה את המתקפה השנייה אלא. לא, לא. She's a dead dead. אלא כי אתה עושה סופה של הדרקון. כן, אפילו שכחת את האש, ושכחת גם את הקריט, וזה לא גלגל לך את הנזק הקריט. זה לא? שלוש, אחד, שמונה... זה קצת מוזר לי. ו... נתק לי האינטרנט. יש לכם בנישמנט? איזה... איזה הצלה זה בנישמנט? מה פספסתי? קריזמה. מה פספסתי? קריזמה. אבריל פשוט הרגע אותה, אבריל עושה משהו נוסף? זאת שאלה? לא, אני לא מצליחה להעביר את התור, אבל אני מרעננת את העמוד, אז תעבירו אותה. אני אעביר אותה, אוקיי. ותוריד לה את הרקלס, כי היא לא עשתה רקלס עכשיו. בסדר. קריזמה סייב. אני לא יודע כמה הדרקון הזה טוב בקריזמה. שיר הולכת להוריד לה את הקריזמה, אל תדע. הבנתי, נדר, אז תורידי לה את הקריזמה ואנחנו נסיים. והשש הלג'נדרי... כאילו, יש לה את זה, הלג'נדרי, אני לא יודע מה הטריגרים שלה, אבל... זה בשביל הלג'נדרי רזיסטנט. לג'נדרי! Lost connecting to the server. כן, הייתה לי... הייתה התנתקות. גם לי זה הראה את זה לרגע. הוא נראה לי שעכשיו זה בסדר. There was a disconnection. אבל תור... רגע. התחלנו מחדש, תור סוואד, אז... אבריל, אתה צריך לסיים את התור. עברתי את התור, אז הוא פשוט בפנים, אני לא יודע אם אתם רוצים שהוא יעשה משהו אחר. לא, תביא את הקופסה. בבקשה, תביא. אז הוא פשוט מסגר לכם כזה, כנס לבור, תביא את הקופסה. סוואד, אנחנו סיימנו את העבודה, עשינו אססינייש, אנחנו רוצים לברוח עם הלוט שלנו. התחברת כבר? זה טוען לי, שנייה. אני רוצה שרגנר גלגל דקסטריטי סייב. אני? כן. But why? שני גמדים נלחמים על ה... כי הוא מיואש ואתם מעצבנים אותו, אז הוא פשוט עולה, אתה רואה, אז הוא עולה למעלה, מטפס על המדפים שלכם, הוא פחות או יותר חצי מהגוף שלו בחוץ, אתה רואה, אתה שומע אותך... ואז... וזה נופל לרגנר על הראש. שור, דקסטריטי. הוא זופל את זה על רגנר. שור.
שש, הצלחתי. שש, הצלחת. הצלחת לחטוף. נו. תקע לי דייס רולר. נזק אחד. תשע בלאטינג דאמג'. וואו, אוקיי. אני הולך לקרוא אותו. ואז הוא חוזר פנימה. הוא יורד למטה, הוא רואה את טריגבר כזה קם, מזיז את התיבה מעליו כזה. אופס. אופס! אני אראה לך מה זה אופס. טוב. אין לאף אחד דיטקט מג'יק טו לייק שיסתכל על הספרים פה, נכון? אתם רוצים לנסות לעשות לבנישמנט או לא? אה כן, תוסיפו באמת את המסמכים מהשולחן ב-16-22. 22, מסמכים משולחן וקופסה. יש דרך להוריד לה את הקריזמה? יש דרך להביא לה חיסרון. שוב, בוא ננסה, יאללה. האם מישהו רוצה להטיל, I don't know, nature, כדי לראות מה הם יודעים על הדברים האלה? למעמד? אלה ספציפית? ארקנה. אוקיי, אני אנסה. בוא נראה כמה הוא... 22 או 22 עם עוד כלשהי? 22. רק 22, סבבה. סמכים ותיבה. ידעתי, אין לי מזל בגלגולים האלה. אתה רוצה לראות אם לי יש מזל? תגיש חפשי. לא, אין לי מזל. אוקיי, ממה שאתה יודע עליהם, דרקון. This one is an adult. ופחות או יותר, המיצוי של היכולת מחשבה שלך באותו רגע, this is a crystal dragon. אני לא חושב שמישהו בפיירון ראה כזה מילניום. הבנתי, אז... רגע, אתה אומר... מה קורה איתם? אתה לא... עכשיו זה שאתה אמור להיות... זה מה שהוא יודע, זה מה שהוא יודע. רגנר, אתה לא מכין רביוויפיי. כי ה-CR שלהם זה 12. ואתה לא יודע כלום על יצורים קסומים, אז... אתה משווה באמת הטלה לבין הטלה של שחקן, כמובן. יס, יס, אני דו. אבל הפעם הבאה שגרייסו נופל, אני אזכור, אוי, לא הכנתי רביוויפיי. אני מצטער. לא סיימת את המשחק הזה כבר? כן. סיטואציה מטורו? כן, סיטואציה מטורו. יופי, אז שיר אומרת, אז ננסה. אוקיי, ננסה. ושיר מטילה סאטל, מיינד וויפ. על הדרקונית. ומשתמשת בג'ם של השדופל כדי לתת לה חיסרון להצלות קריזמה. רגע, זה לא... מיינד וויפ לא עושה את זה גם? לא. הוא מבטל יכולות. כן, תגלגל... הפסייקיק דמג' היא לא חוטפת נראה לי, אבל היא עדיין יכולה לאבד את ה... היא חוטפת פסייקיק דמג'. היא חוטפת פסייקיק... אבל היא צריכה להציל קודם, דבר ראשון. פיילס. אוקיי, okay, כן. כן, she fails, she takes the psychic damage. When you use a meta magic option on a spell while holding or wearing the shard, you curse one creature, choose ability score, which has disadvantage on ability checks and saving throws, אז יש לה חיסרון וקריזמה. כן, ושהיא אומרת, יאללה, תוציאו אותה מכאן כדי שנוכל לשדול את המקום. רגנר, יש לך banishment? ושיר תעוף לכיוונכם. אבל היא תעוף לכיוונכם. שנייה רגע, אז עדיף ש... לכאן, כדי שהיא לא תנשוף על כולם ביחד. עדיף שרגנר יכין, יעשה את זה, לדעתי. לא, מה? עדיף ששניכם תנסו. אוקיי. כן, למה שרק אני בזבז ספלס? אני מפחד שיש מישהו בקיר. כי הוא מחזיק את הדלת נעולה למקרה ומישהו ייכנס. זה מה שדאגתי, אבל אני יכול לנסות גם לבטל את זה. כן. אז כן, שיר משהו תסיים את נורא. אז אתה יכול לשיר את זה לי, I don't know. איך מה שבא לך? אבריל. אני חושב שגרוע אם אני לא מצליח. דרך אגב, אין לה ריאקשנס אם זה משנה לך. נכון, אין לה ריאקשנס. נכון, אין לה ריאקשנס, אז שיר תעוף לתסיים פה לא. אני לא רוצה לתקוף אותה, אלא אם כן היא תוקפת אותנו, אז נראה לי שאני עושה רדי אקשן. כן, אבל אם את תוקפת אותה, את מכריחה אותה לתקוף אותך. כן, את יכולה לתת לה אגרוף, פשוט אגרוף, כדי לעשות לה הרבה נזק וללכת לאחור. אוקיי. אוף, אם אני הייתי במקומך, במקום הזה מול הדרקונית, ומנסה
to unarmed strike, אז נחשבים כזה דורכים לה על הכנף עם רגל אחת, ואז כזה קראנץ' את המפרק לכיוון הלא נכון. אבל אנחנו מנסים לא לפגוע בה, באמת. אברי, למה להיות כאלה אחזרית? לא, זה יותר גדול. כן. צריך לעשות להכין לארג' כדי שנחזיק. צריך לעשות, מישהו צריך להכין עם לארג' בשביל אברי שתוכל לעשות גרפל לדברים. צריך לזכור את זה. את לא... אין לך שום חגורה, נכון? את לא משתמשת בדברים האלה. יש לך חגורה שחורה בג'ודו, לא? אז... You beat a dragon once. Shame on him. יאללה, כפי אותה. אוקיי, מה אתה עושה? כפי אותה. Do it. Come on. אתה יכול לעשות לה גם את הקלאסיקה של דוובן צ'ארג'ר של לרוץ עם הראש קדימה לתוך יצור אחר כדי למעוף אותו. אגב, אני מזכיר שאת יכולה לעשות את זה ברקלס. אין לה סיבה. אני לא רוצה לעשות הרבה נזק, כן. אין לה סיבה לעשות רגלס, כמו שהיא צריכה זה כדי לפגוע. יותר סיכוי לפגוע, מה זאת אומרת אין סיבה. היא צריכה לתקוף, לא לפגוע, כדי להישאר ברייד. אני לא בטוח עם הפיצ'ר של האנססטרל. זה... היא תגיד לנו. אלה, את יודעת, מכירה את הדמות שלה. אני חושב שהיא צריכה להתקיף. מה? אני צריכה או לתקוף או לחטוף נזק, אני לא חייבת לעשות נזק. לא, לא בשביל הרייד, בשביל... לא, בשביל האנססטרל פרוטקטורס. כן. העתק. You hit. When you hit. כן, when you hit. יש לך שתי אפשרויות, זה אבריל, איתו פוגע טוב, למה אתם מפחדים? אני אתקוף עם החרב. עם החרב? כן, אבל כאילו, בלי אש ובלי יתרון. Didn't target. מה זאת אומרת בלי יתרון? עשיתי עם יתרון. לא, זה משום מה שם לך יתרון? אבל זה הגלגול הראשון בכל מקרה. בסדר, אז שיהיה רקלס אבל בלי האש, אני רוצה להקטין את הנזק אבל אני רוצה לפגוע. בעצם למה אני צריכה לפגוע? את צריכה לפגוע בשביל שאם היא תתקוף מישהו... אמרנו רגע שאני לא צריכה לפגוע. לא, צריכה לפגוע. לא, השאלה למה? לרייג' את לא צריכה לפגוע. בשביל לשים עליה את האנססטרל פרוטקטורס כדי להגן על האחרים, את צריכה לפגוע. אוקיי, אז אני משאירה את האדוונטג' מורידה את האש. לס היט מורי, רקלס. ואת יכולה ללכת לאחור כי אין לה ריאקשן, שימה את רוצה כדי שהיא צריך לבחור ביני לבינך לבין החברים. אוקיי. כאילו, לא במיקום שכולם נפגעים. מקחת וזהו. היא תגיד אם זה אחת או שתיים. מקחת, זהו. אוקיי. עדיין לא שלחתם אותה למימד אחר, סיים את התור שלך אני מניח. כן, אבל יש את התורות של האחרים. זה יהיה מאוד מאוד רע אם לא נצליח. אברי, למה לא עשית לה בנישמנט? כן, אבריל, תתחיל להטיל בנים. Does not recharge. תתחיל להטיל לחשים, אבריל. Legendary actions, recharge. היא מרמה? למה מרמה? איזה מרמה? היא פשוט... היא לג'נדרי, זה מה יש. השעה מחר לא שחק לפי החוקים שחר. והדבר הבא שהיא תעשה, זה... תן לי רגע לבדוק את ההגדרות של זה. אוקיי. That's the way. כל עוד היא לא מתפוצצת, אנחנו בסדר. היא מסתכלת על כולכם כזה בזעם, והיא טיפ-טוז לאחור, ככה חצי על הכיפה שעדיין קיימת פה. היא עושה מוב? רגע, לא להכניע. Attack of opportunity. אתה לא בתוך הבור? האמת שזה נכון. כן, ערן, אני מזכיר לך, האם היא עושה מוב? נגמר, אין לה שום דבר אחרי שיכולה לעשות בתור. אורייט. זה או אקשן או מוב או בונוס אקשן. אחד מהשלושה. You know what? She can do it. אז היא תלך... לא מה, היא תעשה מה שהיא חושבת לנכון, ורק אז היא תגלה שהיא צריכה לעכב קצת הפעולות שלה. אז תור אברוס. Let's see if you can banish in one turn. היי, אלא אם כן אתה רוצה שאני אעשה זה כשאתה שומר את זה. תודה שלך. כן, החלטה של אלון. אתה רוצה לנסות או לא? מה ה-DC שלך? אני אגיד לך... זה לא אומר לי פחות או יותר דבר? 16. 16 גם לדעת. כן, זה צריך להיות פחות או אותו דבר. זה שני מטילים. שני כוסים. מה היה הציון שלך במבחן האחרון? שני רשת. כמה מוצאת... כמה חזק הקשר שלך לאל שלך?
אתה יודע, יחסי אהבה שנאה. אני אתפוס את הגופה ואני אוריד אותה למטה. כאילו, שתהיה יותר עמוק בבור ליד הזה, אוקיי? שזה לא יהיה כזה, היא יכולה לתפוס אותה ולקחת או משהו. אוקיי. אוקיי, היא לא דמוי אדם, אבל היא כן יצור אינטליגנטי, והיא ראתה מה עשיתם לה. סבבה, אני לוקח אותה יותר למטה, ואני אעשה דודג'. דודג', בסוף תור אברוס. Use the ability. שב על הדוד של ונציה. זה השליט של הרפובליקת מסחר שם. כן. והיא תעשה... אוף, אין לי איך לכוון זה על כולם? לא. אוף איתכם. למה נראה לך התרחקנו? אוף איתכם. רגע, אני רואה אותה מטילה? לא, נכון? לא, אתה רואה אותה כזה מתרכזת, ואז פשוט גל כמעט בלתי נראה של של אסיד טריפ מתפזר בחלל. וכל מי שתחת ההשפעה מתבקש לגלגל wisdom save. וככה מאבדים ריכוז. וואו, אסיד, אה? וואו, אתם רואים את הצורות האלה? לא כתוב שזה charm. The creature is charmed. אה, it's charm, זה כן charm. לאו רוצה שזה יתרון. אה, זה charm, אז יש לי יתרון מהכתר גם. אוקיי. קדימה. לא. למה סיבס כאלה נמוכים? רגנר מצליח, השאר נכשלים. זה לחש רמה, מה בדרך כלל היפנוטיק פאטרן? שלוש? שלוש, כן. סבבה. אז we are all the charmed. בסדר, אז אין את הכיפה. הכיפה נאבדת, כן. מה שסיבה ש... אז ככה... זה מין כזה גל בוקע ממנה, ממלא את החלל ו... אתם רואים ככה, שיר רואה את אבל כזה והכיפה ככה מתבטלת והיא נוחתת כזה על שני, על כל הרגליים שלה טוב, רגנר. אוקיי, אני מניח שרגנר לא עמוק בתוך הבור כי הוא הפעיל את רגע, מה? לא היה את רגנר עכשיו? מה? לא! לא, רגע, זה היה תורו של רגנר. כן, עכשיו תורו של רגנר. כן, רגע, לא, לא. On a failed save you become charmed while charmed the creature is incapacitated and the speed of zero. אין לך תור. לא, רגנר לא נכנס. רגנר לא, אוקיי, תעשה תור עכשיו. נגיד שזה התורך אחר. תודה. סליחה, התבלבלתי קצת. אנחנו לא מבינים אותך, אירן. התבלבלתי קצת. הכל בסדר. אוקיי, I will try to banish her. Where is my... למה אני רואה את זה בגדול? הפרצוף שאני רואה היום ונורא בתמונה הזאת. זה הסתער עליי. רגע, כשאני עושה זה ככה אתם... למה זה ממשיך להסתער עליי, כן? כן, עכשיו שאני פתח זק לעצמי. ערן, תפסיק להטריל. חשבתי שאני עושה זק לעצמי. יש כפתורים שונים לפתוח לכולנו לפתוח לעצמך, אין לי מושג מה הגדרת. אני אבדוק את זה. היא אמורה לגלגל בחיסרון, האם היא גלגלה בחיסרון? רגע, לכמה זמן המיינד מחזיק? כמה זמן השאדופל שר מחזיק? זה סוף תורה של שיר או תחילת תורה של שיר, זה כתוב, אני אגיד לך. Until the end of your next turn, the creature has disadvantage. אז כן, תפסת אותה בדיוק בזמן. DC 16 קריזמה. נכון. זה חיסרון... 20. טוב. בסה. טוב, בסדר, זה היה האקשן. אני מניח שנשאר לי מובמנט. נלך לכיוון הזה. מתברר שאני יכול לחפן... רגע, אני אטק אוף אופורטוניטי, אם אני אלך לכאן? כן. לא, אין לה ריאקשנס עדיין, לא הגיעה תורה. הוא הגיעה תורה? זה לא הגיעה, שנייה, כמה זמן אין לה ריאקשנס? אני בודק. אין לי תור. לא, היה לה תורה, לא? היא עשתה את ה... לא, זה היה לג'נדרי אקשן. זה היה לג'נדרי אקשן. Until the end of its next turn. תורה... אז לא, אין לה ריאקשן. אז אין לה, לא, אין לה ריאקשן. אוקיי, אז אני אלך לאבריילה, אני אגיד... טוב, היא לא רוצה להיעלם. וזהו. זה היה אני. טוב, אבריילה עושה כזה. זה...
אני הולך להפסיק את האפקט הזה על כולכם, אל תדאגו. וואד לא יכול להגיד. אגב, אין לי יותר בנישמנט, זהו, אין לי יותר קסם פורמה 4. אין לך עוד בנישמנט. זהו. טוב. זהו, אני חושב שאולי מה שקורה עם אברי זה שהיא מסתכלת על הדרקונית כזה פריטי. סוואד גם אינקפסיטייטד, רגע, אין לזה, זהו, הבעיה עם היפנוטיק פאטרן זה שאין ריקרינג סייב, זהו. כן, למה פואד לא משתמש באינדומבל במקרים האלה באמת, ערן? למען האמת אתה צודק? איזה מיוחד תראו. When you fail, you may use a new reroll. תגיד לי מתי תורי פשוט. 17? הצליח. היה DC 17. 17 הצליח, כן. יופי, אתה יכול להעיר לנו את הקוסם. אז נבטל לו את זה. מה, אם הוא ינער אותו זה יעבוד? כן, זה אקשן כדי להעיר. כן. זה יותר לי אקשן כדי להעיר. כן, נכון. זה שיש לו יב שאי אפשר להרוג. אז הוא רגע שהוא ככה קולט מה קורה וקולט את אברוס, אז פשוט נותן לו סלאפ אחד אקרוס דה פייס כדי להעיר אותו. לא בשביל לעשות נזק, אלא רק בשביל לבטל את הצ'ארם. זה כזה... הוא נהנה מזה. כן, זה כזה פאף, אולי קצת יותר מדי חזק, אבל כזה להתעורר, יש לנו דרקונית לטפל בה. וזה מסתכל עליך, מה עושים עכשיו? אני חושב שאתם צריכים לקחת את זה ביותר סט כשהמנחה של דרגון סקיפרס אומר לכם דרקונים חיה מוגנת. רגע, אברוס רוצה להגיד לו משהו במילה או שתיים? בינתיים אנחנו מנסים לגרש אותה כדי לחקור את החדר הזה. אז אני חושב שבאמת מה שהוא יעשה זה יתאפס למעלה and get all up in her face. פשוט יעמוד פה בדרך שלה. שיר. התנתקתי שוב או ש... אף אחד לא זז? לא, כנראה שהתנתקתי שוב, כי איבדתי את כל השידור שלי. לחס. טוב, I will configure my controls. התחברתי שוב? אוקיי, דיסקורד is reloading. חזרנו? לא הולך. אני עד כדי כך התנתקתי שהתנתקתי מהערוץ בדיסקורד. כן. נראה לכם שהוא עושה את זה, הוא עושה ככה, מסובב את הפטיש שלו כשהוא עושה אקסל שירס כדי לתקוף שש פעמים, הוא רוצה מסתובב ככה מהר ופוגע בה כל הזמן. לא, הוא פשוט עושה כזה... נו, שכחתי מאיפה זה. אתה מכיר מה קורה באלדן רינג כשאתה משתמש בברברי קרור? לא, זה הופך את האבי, אתה עושה האבי עטק וזה פשוט תוקף מהר מתקפות כבדות ענקיות של פום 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 פום. אז כזה יכול להיות. שיר, אז הוא, אנחנו, אם הוא עשה משהו לה וניסה להוציא אותה מהכרה כמו שביקש ממנו ברגע שהתנתקת? לא, הוא אמר, אברוס אמר לו שמנסים לגרש אותה והזכרתם לו שלא פוגעים בה, אז הוא פשוט, he gets up in her face כדי שתצמצם לה את היכולת תנועה וכל זה. נקווה שהוא עושה דודג' כמו שצריך. למה באמת כן, הוא יכול לקחת פעולה דודג'. לא, הוא העיר את אברוס. נכון, הוא העיר את אברוס. אז that is a no. אני צריך לפתוח לי מחדש את הזה. שיר עושה 17-5 הופך לשיר. אין לו אקשן, הוא העיר אותך. נכון.
שיר עושה quickened mind whip. היא הצליחה. בסדר. רגע, DC 10? אה, לא, הצליחה, אוקיי, הצליחה, חטפה קצת נזק והצליחה ב-concentration check. כן, אבל היא עדיין שוב מקוללת לקריזמה. אוקיי. ופשוט שיר עפה לפה, והיא עשתה קוויקן, והיא עפה באוויר מעל אבריל, והיא פשוט מוציאה את הנוד מים מהנרתיק שלה ושופכת לה על הראש. הייתי עכשיו דווקא בועזת לה בראש, כי היא בגובה. זה סנאפ אאוט אוף איט. לא, היא שופכת למים על הראש. סנאפ אאוט אוף איט. כן, ושיר תעוף לכאן, אחרי שהיא תעיר את אבריל. רגע, לשיר מוגדר פליינג ספיד? היא עכשיו, עכשיו היא, אני פשוט, אין לי כוח להגדיר את זה עכשיו, אני התחלתי ליצור אפקט, לא סיימתי ליצור אפקט. עזוב את האפקט, כמה הפליינג ספיד שלה? 30. אוקיי, אז פשוט כתבתי פליי 30, ו-when you are flying, פשוט תשנה את המהירות שלך לפליי ספיד. זהו. סבבה. הנה, שיניתי, נראה לי. walk or fly? לא, ככה, כשיש את הציפור. כשיש את הציפור. כן, אני חושב. לא, כן. כן, כשיש ציפור. כשיש ציפור, כן. אני לא רואה ציפור. לא משנה, נניח שיש. אוקיי. עוד משהו? ושיר נמנעת מלהוסיף את הרדיאנט דמג' לדרקונית בינתיים. אוקיי. אז לא, אקשן בונוס אקשן, השתמשתי, נקסטר. רגע, האם יש לנו לג'נדרי אקשן מעניין עוד לעשות? לא, אין לנו לג'נדרי אקשן. אני אוציא אתכם עוד מעט כשנסיים, בסדר? שוב התנתקתי? God damn it! של האינטרנט. אני חווה בעיות אינטרנט קשות. אנחנו זומים לב. המצלמה שלך הייתה קורעת, כי היית תקוע ואז זה פתאום עבר להיי ספיד שבו אתה מכה על השפתיים שלך ומהירות לא הגיעה, לא אנושית. זה כזה, we are experiencing technical difficulties. זה יותר, we are experiencing technical difficulties. כי זה הכל נקטע. כן, גם גם לאברוס מכוון פליי ספיד, אז כשאברוס רוצה לעוף הוא יכול פשוט לעוף, ייי! נראה לי באמת נסיים את הקטע הזה, מה שאתם רוצים לעשות פה, נקבע אנחנו רוצים לעשות מפגש הבא ונסיים כי it's all over the place. כן, אז אברוס. אתה מדבר כי אני לא שומע אותך. לא, אני מחפש את הדבר הזה, קח קצת זמן. תשתמש בקסם רמה 6 שלך ששמרת. וזהו שם. מספיק לחשים. פיילס! הוא פיילס? וואט? או, נו, שי פיילס! וואו! יס! אין מצב שיש אפקט בנישט, נכון? לא. פצ'יו! אז כן. אוף, אין דרקון. יופי. מעולה. יאללה, רגנר ממהר לקחת את התיבה. טוב, בואו נסתלק מכאן. הוא לוקח את התיבה ככה על הכתף. את התיבה הטוואדסם, אנחנו מחפשים מה עוד לשדות. חכה לתוכה. כשאברוס מעלים את הדרקון, ואחרי חצי דקה מאוד מטורפת שהלכה פה בפנים, יש איזשהו סוג של שקט ורוגע, וכולם רגע עוצרים. אתם שומעים על הדלת, כאלה דפיקות. And don't tell me I'll do cleric. Everyone keep telling me how to cleric today. You're the master of the forge, you tell us. Exactly. לך יש את ה-immovable rod, לא לנו. נכון. I am the immovable rod. אתה לא immovable rod.
סגור. אז אבורוס, זה ויתחיל להסתכל על הספרים, לראות אם יתחיל משהו שקופץ לו בעיניים. רגע, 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 קצת איבדתי אותך לשנייה. מה אתה עושה? מתחיל להסתכל על הספרים פה, וכל דבר שנראה לי אפילו מעט מעניין אני זורק לתיק שלי. אנחנו עושים מה שנקרא... אני אלך לאבריל, אני אקח את התיק שלי, ואני אבוא ואתחיל לזרוק כל דבר שנראה לי אפילו מעט מעניין. ספיד רן לוטינג, ארן. אתם בטוחים שאתם לא רוצים את השטיח? תזרוק אם יש משהו מתחתיו. כשאתה עובר על הספרים פה, כל פה כתוב בשפה שאתה לא מבין. אין לך מושג מה זה מה. יש לך comprehend language או שתלמד מישהו ואז תוכל להבין. נקנה לך מגילה. וערן, הוא הסתכל על הכריכה לראות מה מעניין. הכל כזה... מה בצורה חשודה נראה נקי וכאילו הוא לא עבר עליו שנייה? ספר קסום או משהו? מחפש משהו איכותי. יש פה כמה ספרים שנראים כאילו הם באמת נכתבו, זאת אומרת, קרחו אותם בצורה יפה, אבל שום דבר שהוא נטול וויר אנד טר לחלוטין. אוקיי, למישהו יש דטקט מג'יק? לאברוס. רגנר, יש לך דטקט מג'יק? אני אבדוק, רגע, דטקט. למי יש דטקט לאברוס? היינו צריכים לחשוב על זה. לא, אין לי. אתה קוסם ואין לך דטקט מג'יק מוכן? יש לי דטקט מג'יק, אני פשוט מתרכז על משהו אחר. הינט, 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 הינט. תרוצים, תרוצים. אתה קלריק ואין לך דיטקט מג'יק, מעניין. אז מה אתה עוזר לי? מה? אני אומר לך, זה התקפות, כאילו. Isn't your whole thing magical items? Don't, I keep telling you, stop telling me to קלריק. לאבר יש התמודדות עצבים על רגנר פתאום. מה אפילו זה אין לך? איפה עברת את ההסמכה שלך לקלריקים? לפחות גיידנס יש לך? טוב, אבורס ייקח כל אחד מהספרים שנראים איכותיים יותר. גלגל 1 קוף 3 פלוס 1 ותזכיר לי אחר כך. 3 פלוס 1 זה חדר 16, קומה 16 חדר 22, אל תשכח. כן. אוקיי, תזכור את השתיים זה לאחר כך, כי באמת אתה פשוט... מהר מאוד מחפש מה שנראה שווה הכי הרבה לעיניים שלך, תופס, אתה מוצא שניים כאלו ומקווה שזה טוב. אוקיי, איזה חדר זה? 22. כתוב גם בבור. אתה מעביר את אורך אלון? כן, אני אעביר את אורי. יש לך עוד מובמנט שאתה רוצה להשתמש בו? אמשיך פשוט, אני אמשיך ללכת ככה עד שאני טה-טה-טה-טה-טה כזה. אוקיי, עובר מהר על הרונות, כן. האם שהיא רוצה לתפוס איזשהו stuffed mind flare head לאוסף? לא, אין לזה ערך כשזה לא שלה. רגע, קודם כל אני מנסה לחפש את ה-immovable rod באינבנטורי שלי, כי כל המורים ש... זה היה בבור. אמרנו לך לקחת את זה לדלת ולקחת בהתחלה ואז אבורוס הצליח לתקוע את הדלת. אוקיי. אז כרגע בבור. לא, הוא לקח את זה מהבור בהתחלה בידיים כשהוא נכנס אליו, זה היה הכוונה. שזה היה עליו, זה מה שתכננו. אני אשאיר את זה לשיקולך שחר. אוקיי, אז יש לי את זה פשוט? אם אתה אומר שאתה זוכר ועקבת אחרי התוכנית. אוקיי, העניין הוא, גם אם אני אעשה את המובמנט שלי שזה 25, אני לא אגיע עד הדלת. אז מה לסמוך על אבריל? שור, אני נותן לאבריל את הסטף, אני אומר, אם תרצו אותי, אני אהיה בבור. לוטינג רגנר, לוטינג. אתה לא טוב בלמצוא חפצים קסומים? פיין, אני יכול לזרוק אינבסטיגיישן כללי על החדר? תלוי מה אתה מנסה לעשות בדיוק.
אני מנסה לראות אם יש כאן משהו. זהו, באמת אני חייבת לעשות היום, ואיך שאני רואה את האינטראקציה המכנית, לפחות ב-D&D, זה אתה אומר לי fictional positioning, אני אומר לך מה המכניקה, אתה מבצע את המכניקה, אני אומר לך מה התוצאה, ואתה משלים את התיאור שלך. שור, אני אנסה לראות אם יש כאן דברים חבויים, אני אזיז את השטיח, אסתכל מתחת למיטה, אנסה לראות אם יש כאן איזשהו משהו שיכול להיות יעיל בשבילנו. אז במקרה הזה זה יהיה perception, כי אתה עושה זה בלחץ זמן. אוקיי. נראה לי יותר טוב לך. זה מבט חטוף לראות אם משהו תפס חתיים. perception. 17. רגע, למה זה באדוונטג'? יש לך את המגן. נכון. טוב, אז 17. אני יודע... מה? 23, יש לך יתרון, לא? זה גלגל עם יתרון. גלגל עם יתרון. זה כן, ה-23, הראשון. 23. כן, לחצת על זה פעמיים. זה הנכון. אוקיי. אוקיי, זה הצעה שלא הבנתי. כן, זה מה שמשלוש. I know everything. You don't know everything, אבל ממד חטוף, אתה לא רואה משהו יוצא דופן בחדר הזה, מיטה, שטיח, בור שמשום מה נפתח לממד אחר. ארונות מלא ספרים שאתה לא מכיר, יש עדיין כמה מסמכים מגילות על השולחן, גם הכל כתוב בשפה הזאת שאתם מניחים שהיא גיף, ויש משהו מוזר ברצפה מתחת לשולחן. It's uneven. אוקיי, אני will אנסה לראות אם זה איזשהו בלטה שמרימים ויש משהו שם. אנחנו רואים ככה בלוג של המשחק מופיע רגנר has discovered a trap door. אוקיי, אני פותח את זה. אני רציתי לעשות את זה ככה שהוא ככה מעיף את השולחן הצידה ויש את הטראפדור. אוי, מגניב. ממש מגניב. כן. אוקיי, what's in the door? I open it. אתה עושה את זה. דבר ראשון, זה היה הפעולה שלך, אז אם אתה רוצה לפתוח את הדלת, זה יהיה יותר רבה. זה לא free interaction, door? לא, לא פרסם שבסדר גודל הזה. אתה מדבר על הדלת. כן, לפתוח את הדלת, פשוט, פרי אקשן. אוקיי, אז עובד איך שאני אומר. אתה פותח את הדלת, אתה מסתכל למטה. אתה קולט שלמטה יש עוד חלל מתחת, זה 20 פיט מתחתיך, יש, לא, 30 פיט מתחתיך, יש עוד חדר. גם, הכל פה נראה, שכחתי לציין את זה. הרצפות פה נראות כמו, פשוט אבן. שנחפרה פחות או יותר ישר, והקירות פחות השקיעו בהם, אבל זה גם נראה כאילו זה חצוב בתוך איזשהו אבן, ולמטה אתה רואה איזה שפשוט עוד חדר חצוב. יש עליו בנקודת הבא שלך אתה רואה שטיח מצפון לדרום, ותניח באמת לראות את החדר הזה שאני לא אבלבל את זה. כן, יש שטיח מצפון לדרום, הוא קצת עקום, יש שם כמה שולחנות. ליד אחד השולחנות אתה רואה עוד חמישה גיפים משחקים מה שנראה לך כמו גרסה של דרגון צ'ס. כמה משחקים, אחרים מסתכלים, וכשאתה פותח את הדלת, כולם כזה... או, טעות בדלת. טוב, אני אשתף אתכם בקשר המחשבתי, במה קרה שקרה עכשיו. אז הזקת בעצם עזרה. לא, אז אני יכול להיות שזו הכספת שלה. חברים. למה שיהיו אנשים בתוך הכספת? לשמור עליה. אומרים. להבטיח שאף אחד לא מתגנב לשם. כמונו. אז אתם רוצים להמשיך לשם? על זה... רגנר מוזמן לגלגל, פשוט אינטליג'נס וחופשי. התכוונת ויזדום, לא? לא, אינטליג'נס. אוקיי. אמרה לנו... אמרה לנו... איפה הספרים? לא. אמרנו בכספת שלה. רגע, למה עדיין יש לך קומנד? I don't know. כן, זה בטוח הכספת שלה, אין שום דרך אחרת. אז זה הכספת שלה רגנר אומר לנו, כן? כן. אוקיי, שור. כן? טוב, הם מצאו את הכספת, איזה יופי. מה העברי לכם? אין שום סיכוי שאני טועה. כולם סומכים על רגנר. אז אנחנו הולכים לכספת. העברי לחטפה נזק, העברי לחטפה נזק או התקיפה? תור קודם, כן, התקפת דרקונית תור קודם. רגנר כנגד לכם בקשר המחשבתי, תזכרו שהזהב זה לא המטרה שלנו. כן, אבל הספרים בכספת הוא אמר.
ספרים בכספת? לא, הוא אמר... אוקיי, כדי למנוע בלבול, אני אחזור על זה, הוא אמר שהספרים בתיבה. התיבה בתוך הבור. אה, בתיבה? כן. אוקיי, אז את זה אנחנו לא הבנו, אז שנצא מפה? כן, בוא נצא. כן. אז זה כולם לתוך הבור. לתוך הבור. אלא אם כן אנחנו רוצים להשאיר את האימוב הבלרוד פה על הדלת. אתם לא תורחים בדלת. לא. אוקיי, אז בואו בשביל לפשוט עניינים. בגדול, גם גמדים יכולים לדחוף את המיטה אל הדלת, וזה יפעל. הם חזקים, הגמדים. אין בעיה. שור. זה מה שאני יכולה לעשות בתור. השאלה אם אנחנו עדיין כאילו בקומבט, כי אני יודע שהגיטים, יש גיטים למטה. זהו, כי זה משנה לי מה אתם עושים מה אתם עושים כל ביט של הסצנה. אז האם, אוקיי, אז אמרנו בוא נדחוף את זה על הדלת. למיטה למול הדלת. זה מה שאתם רוצים לעשות? רגע, אז זה נפתח למעלה, אז אפשר לשים את האימוב הבולרות בינתיים שם. כן, בינתיים, כן. אנחנו נדאג שהם לא יכולים לפתוח גם את הדבר הזה למעלה. כן, ואז השניים שנשארים בחוץ, אחד יכול לקחת את האימוב הבולרות, השני את הבור. לא, שאני משתגר. אוקיי, אז בואו פשוט נעבור את זה לפי הסדר ונראה מי עושה מה. אבריל, אני מניח, פשוט שם את האימוב הבולרות למטה, קליק ונועלת אותו. לא, אבר צריכה, לא, אבר צריכה ללכת לדלת. או שטוואץ' דוחף את המיטה. אה, טוואץ'. לדלת. הבנתי שהתוכנית זה שסוגרים קודם את הטראפדור. לא, הדלת זה הרבה יותר עכשווי, מישהו הרגע דפק עליה. הבור זה פחות עכשווי. אבר יכולה להשאיר את המקל שם לרגנר או משהו שאחרי זה יתקע אותו, מי שיפעל קודם. הדלת גם יכולים להגיע מספר לא מוגבל של אנשים. הבור למטה זה חדר. קשה לעלות הרבה במדרגות מהר. אוקיי, אז גם כדי להיות יותר ברור, כשהסתכלת למטה, יכולת לראות את הקצוות של קירות מתחילים בחדר הזה. אתה מסתכל הרי מלמעלה, אז אתה רואה את התחתיות של קירות מצפון, מזרח ומערב, לא מדרום. רגע, אבל זה אומר שזה חדר, נכון? זה לא פרוסדור או משהו שממשיך קדימה ואחורה ו... זה חדר או גומחה או התחלה של משהו. אוקיי. סבבה, אז okay. הדלת היא בעדיפות ראשונה. אז הגמדים סבבה. רצים לשים את המיטה על הדלת. אני רוצה שקודם, בגלל שאנחנו מדברים פה על סוף התור, קודם אבריל תזוז נגיד לכאן ותגלגל כוח. לכאן, לא? כי התחלה לגמור את זה לכאן. אני לא חושב שזה נחשב אתלטיקס. למה? אנשים שמושכים... אז זה לא הולך תחום אתלטיקה, הם משוך מטוסים, אירן? אוקיי, היית צריך להפשיד להגיד, היית צריך להפשיד להגיד סטרונגמן קומפטישן? קיבלתי. כן, סטרונגמן. אוקיי, אז תני לי אתלטיקס. סטרונג וומן, סטרונג וומן, דבור. שלב הזה אני עדיין בריד, כי עדיין לא הסתיים התואר שלי. אוקיי. אז היא תופסת את המיטה כזה, אני מתחילה לקדם אותה לכיוון הקיר. דרקון לא איתנו כרגע. סוואד, עדיין ראשון, יבין את הקטע ויצטרף למסיבה. הם לא פועלים יח... אני מזכיר, אין כישלון קריטי בסקילים. הוא לא עוזר הרבה. שיר. שיר, אין לה שום סיכוי לעזור עם המיטה. אז היא... תרחף לה למטה, תפעיל את האימוב הבלרוד על ה... זה, תיקח אותו מרגנר, נרד אותה ל-0, תפעיל את זה עם אקשן, ותסתכל על האלה פה, ואם היא תראה כל דבר שנראה כמו גליל נייר, מגולגל, או משהו שנראה לה כמו מראה קלאסי של מגילה, פשוט תסתכל עליו ו... תלך לחטוף אותו. לא, אין משהו שנראה כמו מגילה. אז היא לא תעשה לכלום את הדבר הזה. אוקיי, אברוס. כן, יש לה... טוב, אתם כבר דרגתם לשתי האלה. זה פה, זה סוף התנועה שלה. אני מרגיש שחיפשתי בכל ה... אתם יודעים מה? אני חושב שזה סתם מותח את זה ואני די יודע איך זה הולך להיגמר. אז תבטל את זה. אברוס, תן לי ראש. מהקיר. תן מה? ראש מהקיר. להוציא ראש מהקיר? כן, אחד של האילטילים.
אוקיי, אני אוציא ראש מעט. אוקיי, אז הגמדים אני מניח הולכים כולם וכזה לאט לאט גוררים את המיטה כך שתעמוד מול הדלת. תוך כדי זה אתם שומעים עוד קצת דפיקות, ואז פחות או יותר בנקודה שהם כבר מביאים את המיטה שמספיקה בשביל לעצור את הדלת, יש מישהו מנסה לפתוח אותה והיא לא נפתחת. ואז אני מניח כולם צונחים לכיוון הבור. משאירים הפעם את רגנר בחוץ עם שיר, כי לא יש את הזה לפתוח את השער. לא יש את הזה לפתוח את השער, כן. כן, פתוח את השער. אז רגנר אני מניח בשנייה האחרונה... אוקיי, אז כולם נכנסים לתוך הבור, סוגרים את הבור. אברוס כזה, זה, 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 קרנץ' ופשוט תולש אחד מהקיר, אתה יודע מה? אברוס גרגל לי כוח. כן, אז זה כזה, ואז כזה, I'm the smart one. לוקח את זה למטה. ואז רגנר לוקח את ה-Immovable Rod ובום חזרה. כן, לתוך השער וחוזרים אל הבחור. אוקיי, אז אני רוצה את כולם פה ביחד. אני מניח שבתוך הבור מישהו יעשה לוטינג לכל הגופה של הבחורה המסכנה. אנחנו נדבר על זה עוד רגע. אז אתם פשוט חוזרים לפה, מפעילים את השער, חוזרים חזרה. כן. Sure. Let's unlock the gate and open the gate. And everyone get in here. Yay. Okay, you need to help yourself a bit. כן, לכו אחד אחורה, אחד קדימה, וזה יעביר אתכם. היי, רק אני ואבריל עברנו בינתיים. תגידו, מה הסיכוי שהדרקונית הזאת היא ממישור אחר, ואם אתה שומר ריכוז, היא נשארת שם? לא, לא, הוא ישבור ריכוז ברגע שנצא, כדי לוודא שהכל צקין איתה. הוא חכם. הוא החכם מבינינו. תזוז לכאן. הוא חשב על כל האפשרויות. רגע, עכשיו סוואד הוא היחידי שלא הגיע? כן. וסוואד הוא באחריות שלך, אירן. פיין, פיין. שלך יש את הטריקים הסודיים שלך לעשות הכל. פשוט הגדרתי טלפורט, זה הכל. כן, אז למעלה מת רגנר יהיה האחרון שנכנס, כי הוא צריך לשלוף את המקל מהפדסטל. ופה אתם תכלס רואים את קביל עומד ככה מאחורה ועושה די כזה הלוך חזור לחוץ כזה של אולי האנשים שאמורים להגן עליו ולהוציא אותם מכאן לא יחזרו, בזמן שאורלון פשוט יושב על הרצפה בישיבה מזרחית, עושה קצת מדיטציה, רק כשהשער נפתח הוא פשוט כזה מרים את העיניים ואז אתם עוברים דרכו. ואז הוא מסתכל עליכם. אני מניח שהמשימה הצליחה? יש לנו הוכחה. הוכחה? כן, יש לנו את הגופה שלה, אבל בלי שום מציאות שלה, הוא נעלם בדרך. זה מאוד מעניין. הייתי מוכן לקבל את המילה שלכם, אבל בסדר. מדי מי הוא מתמודד, מה אתה לא צוחק? אם כבר הבאתם את הגופה, אפשר לראות? כן, כן. אנחנו שנייה נפתח את הבור, נביא לחברים לצאת, שיוציאו את הגופה בלי כל הציוד כמובן. אז אתם... פורסים את זה, ואת... כן, ותארסים שיר ככה זה, פתח את הבור כזה, תוציאו את הגופה החוצה הזאת שנעלמה לה כל הציוד. נעלמו לה כל הציוד. זה היה כתוב, אתה נעלם עם הדרקונים. כן, וכזה, את יודעת שלהפשיט מישהו מפלייט לוקח 10 דקות, נכון? לא, אתה לא צריך להפשיט מישהו מפלט, אתה צריך לחתוך מישהו מפלט. לא, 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 לא. יש לנו פרזנטיישן לנקות את הבור. רגנר מחוץ לבור, בפנים יש שם רק את סטואד, אבריל ואברוס. שור. אם זה שעושים. נכון. שור, הוא מחוץ לזה, אבל... תיזהרו בנוגע למה שאתם עושים בכל השנים. כן, דופינג heavy armor, 5 minutes. אני לא בנוחות, אני חותך אותה החוצה. חותך רצועות, אנחנו נתקן אחרי זה את השריון, יש לנו רגנר. הרצועות לא נחתכות מסכין פשוט. זה שריון קסום. אברוס, יש לך רדיוס? אברוס, יש לך דיסינגרייט? לא, דיסינגרייט זה בעייתי. כן, זהו, זה יעלם את ההוכחות. אז הוא מסתכל לכם למעלה.
אם זה קשה מדי, זה בסדר. אתה תיקח את המילה שלנו שלא נשאר לציוד? אם זה בסדר, אז אתם לא חייבים, רק שאלתי, התעניינתי. זה ייקח כמה דקות. אוקיי. זה בסדר, בוא בינתיים נשב, ניכנס, נדבר, אז תגידו לי מה קרה. בינתיים יש לכם כמה דקות, אתם לא חייבים להיות ברברים. אני מניח שהגופה של זולקרקס לא נמצאת בפנים. הדרקונית לא, אברוס שלח אותה לממד אחר והחזיר אותה לפה אחרי שסיימנו. לחצי דקה שהייתה בממד אחר ואז היא חזרה. עכשיו היא תקועה שם, אנחנו לא, היא לא תקועה שם, כן, תקועה בחדר. את הדלת מתחת לשולחן זה בסדר, לא הבאנו להם למצוא אותנו, הם ראו אותנו אבל. רגע, לא, חבר, דלת מתחת לשולחן? כן, הייתה דלת סודית. כן, היו שם כמה גיטים משחקים שח. אתה רואה, אתה רואה, אתה עושה קצת גיאומטריה בראש כזה, רגע, החדר שלה נמצא מעל החדר אוכל השני? זה חדר אוכל. מזל שלא הלכנו לשם. למה שתהיה לה דלת סודית לתוך חדר אוכל? יכול שזה נתיב בריחה שלה. בריחה מהירה, הייתי מנחש. יכול להיות. זה לא עזר לה. אני חושב שברגע הזה, למטה בתוך הבור, סוואד עוזר לאברוס ביותר אלימות ממה שאברוס לא היה רוצה להפשיט את אלשיי המשאירים שלה. ואז כשאתם מעלים את הגופה למעלה, אז הוא אומר, כן, זאתי. רגע, אברוס כזה מנקה לה את הפנים כי היא קצת חרוכה. כן, ואז אתה רואים לך את סוואד ככה מטפס את החוצה וככה מחזיק את השריון, can I have this? כן. רגע, שנייה, אפשר לבחון את השריון הזה, רן? דבר ראשון, הוא נראה שריון מאוד איכותי, הוא משובץ אבנים טובות, וזה נראה שהוא נראה מאוד טוב. למה באמת, לא חושב שסוואד ירצה אותו ספציפית, יש לו שריון שאני חושב שהוא מעדיף, אבל הוא סוג של יעלה למעלה, וכן, נגיד לך איזה טלפטית, שריון מעניין יש לה, כנראה שווה הרבה. אבל סוג של מתיישר וככה, אולי רגנר יכול להעריך את זה, שלי יותר טוב. האמת שאני גם רוצה מהשריון שלי, אבל אני כן ארצה לבדוק את זה. אני מניח שפרלון לוקח אותנו לאיזשהו מקום, שהוא פשוט אנחנו מדברים כאן. לא, ברגע ש... אנחנו מדברים במשרד שלו. לא, אתם מדברים פשוט פה מחוץ לשער, וברגע שסיימתם את הדיווח שלכם, אז פשוט ככה יקום על הרגליים, ו... יבריש את המכנסיים שלו, ויגיד, אני מניח שלקחתם את הספרים? אנחנו מקווים שזה שם. זה אמור להיות שם, שם אני חושב, שם ראיתי אותה שמה אותם. במקרה הכי גרוע, אתה תלך להביא לנו אותם אחרי עכשיו שאתה בפעילות. מה שרציתי להגיד זה שאני אקח לעצמי איזה שעה או שעתיים כדי לוודא ששום דבר לא נקשר אליי, ואז אני אלך לאגד את החיילים. אני מניח שאם תעלו למעלה עוד לקראת ערב, אז תוכלו לשהות אצלנו אם תרצו, לנוח יום. נשמע טוב, לא? עשיתם לי טובה. כל עוד לא תפריעו למדגרה ולא תיכנסו למקומות הלא טובים, אז אין שום סיבה שלא המשיך להיות לנו יחסים פורים. צריך לציין מה המקומות האסורים. וכמובן שנציין, ויש לי אולי משהו שיעניין אתכם לראות. כחלק מהקרב יש איזושהי רונה של רביפאי שמוזבזה, האם תוכל לפצות אותנו על כך? נדבר לשלם לכם על זה. כן, זה היה חלק מהמאמצים בשבילך, וזה היה מאמץ שהוא רואה. לא נכלל תחת הסידורים אמנם, אך הוא היה חלק מסך המשימה. אלצ'איה מאוד מאוד רצינית. אלצ'איה לבשה שריון, נכון? נכון.
זה השריון. אם עוד לא יצא לכם לראות, אז אנחנו אוהבים לשמור על השריון שלנו, הפרטי שלנו. לכן אני לא אבקש מכם להחזיר אותו, הוא לא שייך לי ואין לי שום רצון בו. והוא גם קצת מראה לכם את השריון שלו, וגם רואים שיש לו כמה אבני חן וכל מיני תצורות. אנחנו אוהבים לעצב את השריון שלנו כראות עינינו ולהוסיף לו נופח אישי. אני בטוח שאם תמכרו את השריון שלה הוא יכניס לכם הרבה מאוד כסף. הבנתי, בסדר גמור, תודה. אנחנו נשמח אם יש לך מקום שנוכל לנוח אחרי קו. כי אם אני אנסה לתת לכם מהזהב שלנו, אז הדרקונים ששומרים עליו לא ישמחו. הוא שלכם או של הדרקונים? הוא בעיקר של הדרקונים. הערימת זהב שראינו שם זה של הדרקונים? סביר להניח שאתם רואים ערימת זהב שם היא של דרקונים, ולכן להתרחק ממנה. אוקיי, ואבן חן להטלת הלחש בתור מרכיב, יש לך לתת לנו אז במקום? כמה יהלומים קשבורים קטנים בשווי... רגנר, כמה זה? אני לא מבינה. על איזה לחש אתה מדבר? של רביפאי. רביפאי? אבל תלו, אני מאמין שזה 300, נכון? ננסה לפחות להשיג חלק. 300 גולד בסך הכל. אני יכול לחפש, אבל אני לא יכול להבטיח. בסדר, אנחנו נשמח לניסיון. אוקיי. זה הלכת לי טוב, אז כאילו... אוקיי, אז אתם מחליטים שאתם רוצים להישאר פה לעוד יום. כן, לוח ראשון. אתם יכולים לעשות שורט רסט לפני אם אתם רוצים. אורלון מבקש מרגנר את הבתי שלו בחזרה. כשהוא לוקח את המקל הזה, אז הוא אומר... לאלצ'איה גם יש אחד, אם אספתם, לא, אם לא שרתם חלקים ממנה מאחורה, תמצאו בין הדברים שלה עוד כזה. אוקיי. זה הכרטיס כניסה שלכם, אבל אני מבקש שתחזירו אותו כשאתם הולכים. סביר. ואז הוא פשוט מפעיל את השער ונכנס פנימה. אז הוא אמר עוד שעה, שעתיים לחזור. בסדר. הוא אמר שהוא ייקח לעצמו שעה, שעתיים. הוא מבקש שתבואו לקראת ערב, עכשיו בסביבות 2 בצהריים. לקראת ערב. 3 בצהריים. אוקיי, אפשר להטיל אידנטיפיי על השריון לראות אם הוא קסום? סבבה. בוא נלך רגע למקום בטוח. כן, בוא נלך לברקס שאנחנו יש... למעבדה שלו נראה לי טוב? כן, אתם יכולים ללכת למעבדה שלו, ושם אתם גם תפגשו את ה... אתה יכול פשוט לשגר אותנו למעבדה. כן, אני הולך להסתכל על זה עכשיו. שנייה, לברקס, לא למעבדה, אוקיי. לברקס. כן, זה מה שהקוסם אמר, הקוסם שלנו. כן, אנחנו לא יכולים לזוז ככה עם זה, כי הוא חושב... אוקיי, אז תפסיק לזוז! למה אין לי GM vision? I should have GM vision. Nothing gonna break my stride. No one gonna slow me down. נראה לי שבראות האינטרנט הראה ניבל את יכולות השעם שלו. זאת המעבדה. אוקיי. זה הברקס. לא, הברקס משמאל. הברקס שאנחנו ישנו בהם משמאל, זה לא הברקס שאנחנו מכירים, אירן. אהה. זה הברקס שאני אמורים להיות פה בערך, קרוב להתחלה, אז פשוט הכל מוחשך לי, אז אני... כן, תן לי רגע. זה... כאן זה ההתחלה, וכאן זה הברקס. בדיוק. כאן. בול. כן, אתם הולכים לשם, סוגרים את הדלתות, נחים קצת. אידנטיפיי. אידנטיפיי. ה-Identify מגלה לכם שזה... רגע, אני אשלוף את זה שוב. כן, בבקשה, לא. Alchaya's Quarters. Please. Thank you. כן, זה Armor of Radiant Resistance Plate. ושוב התנתקתי, ייי! חזרתי? כן, בקול או בתמונה, אבל כן. אני רואה את עצמי, אוקיי. עכשיו חזרת את זה. זה Armor of Radiant Resistance Plate, ויש משובצים בו 8 אבני חן שחורות, ובפנים עוד 8 אדומות, ובפנים עוד יותר עוד 4 צהובות. Armor, מה? Radiant Resistance Plate. כזה. אתה יכול לזרוק לנו את זה? כן. הבנתי, Armor of Resistance ל-Radiant. אוקיי. היי, היא עובדת עם דרקונים שעושים רדיאנט דמג'.
מה השווי המורח של שריון כזה כולל... אני אגיד לך עכשיו, יש לי את הקובץ של ערן בגישה מהירה. אבל נראה לי אמור להיות שווי יותר מרגל, לא? כי הוא גם שובץ אבנים וכאלה. אבל... I don't know. כן, האבנים בו שמוסיפים לערך שלו, אבל נצטרך את זה לקבל הערכה ספציפית. כן, בינתיים זה 15,800, כי זה מחיר של plate plus armor of resistance. 15,800, זה המחיר ההתחלה לפני האבני חן. 15,900. 500 ועוד 300 זה 800. 500 ועוד 300 זה 800. 1,500 ועוד 14,300. הוא לא 1,600? לא, פלייט זה 1,500. Let me check my armor listings. פעם אחרונה שבדקתי. גליף אוף וורדינג, כמה גליף אוף וורדינג עולה? 1,500 טעיתי, אוקיי. 200 גולד. לא אמרת 1,200? חור. החצים שלי במקלדת הפסיקו לפעול. כן, ומי שרוצה מוזמן לגלגל, אני מניח. מה יהיה appraisal skill ב-D&D? זו שאלה טובה. appraisal? אני מניח jewelry kit למי שיש לו... כן. לא, זה תלוי, במקרה הזה זה לא יהיה jewelry, במקרה הזה זה יהיה armor smithing. לא? לא, זה על האבנים, נדבר על האבנים. אז כן, זה נראה לי אינטליג'נס עם ג'ולרס. כן. אז ארמוס, תגלגל לנו כמה זה שווה? כי זה אינטליג'נס? שוב. הוא אפילו יכול לבקש את טובתו של מורדין מרגנר. ואת... כן, ואת ברכתם של... את ברכת אבותיה של שבט... משבט מלאר של אבריל בנוסף. שור, מי ייתן ומורדין ייתן לך את החוכמה להבין כמה אבנים האלה שוות. סנטה גיידנס על זולקרס. גיידנס לדרקון. אם תסמל את אברוס בתור מטרה ואז לגלגול זה יוסיף לו ממש את האפשרות. אני רוצה לתת לדרקון. לדרקון גיידנס. Just sure. Give the wizard guidance, goddammit. Give the wizard guidance. Here you go. Okay. אברין, אפשר עזרה? כן, ככה אתה... נשארו לך מטענים בשביל זה? כמה זה? כמה... עשינו... כן, זה חוזר כל יום. כן, אבל לא עשיתם הרבה ביום הזה? השתמשתי בזה... לא, אין, נגמר. זה לא היה ביום לפני? לא. עשיתם כל מיני דברים הרבה. הייתי בטוח שזה היה יום לפני, טוב לא נורא. עוד לא, אנחנו כבר איזה 5-6 מפגשים באותו יום. שור. סבבה. טוב, יאללה, פשוט... דו את. דו... אוקיי, השתמשת בגיידנס, יצא לך 16. אוקיי. בסדר. האבנים השחורות הן יחסית זולות. הן האבנים ה-Tier 1, יקבלו תעבר עם כמה עשרות ג'יפי. האבנים האדומות הם סוג של היי-אנד יותר, והאבנים הצהובות הם, הם מאוד נחשבות. יש לך שם 8 black jaspers, 8 red tourmalines and 4 topazes. Got it? תכתוב את זה, לא הספקתי. יכול לרשום את זה, בבקשה. כן, אני אנסה לתפוס את כל זה ביחד. וגם אני אסתכל מה שתי הספרים שתפסתי. יש לך comprehend? יש לי comprehend language. Are you comprehending enough? I am comprehending. All the languages. תודה רבה לך, אבריל, שאמרת לנו. והאם הוא יכול להניח כמה השריון הזה בתור יצירת אומנות עם אבני חן שוות? זהו, שמדובר בשריון גיף. הוא שריון איכותי. בייצור שלא קיים על, על תוריל. אז אם תמצא את האוסף הנכון, כנראה שתוכל לקבל על זה הרבה. אוקיי. יש סיכוי. אבריל, יש לך קשרים עם איזה סוחר אנטיקות או גיף
קולקט. אפשר לשאול את ה... לא, היא מתה. שדר רוקן אותה. הגנבת. נכון. הספר הראשון שאתה פותח נקרא The Arcane Slates of Einvas, והוא סוג של... הוא סוג של אוסף של, של אגדות שמדבר על כל מיני מפלצות שמסתובבות באסטרל ספייס, שהוא לפי מה שאתה יודע על כל מיני מפלצות ממדים אחרים ש, או שנמצאות במרחב שהוא משהו כמו 90 מעלות ימינה מהמציאות, חלק מהדברים פה נראים אמיתיים, זאת אומרת זה כנראה אגדות לילדים שנועדו ללמד אותם כמה דברים יותר נכונים על איך להיזהר ממה שהולך להם. מה... אבורוס רוצה לתרגם לנו גם מה כתוב בדברים שרוקנו, במסמכים שרוקנו מהשולחן שלה? שנייה. והשני, הספר השני, הוא נראה כמו, הוא נקרא... כן. לא משנה, זה מגניב אבל. תראה, למה אני לא מצאת יהלומים בלוט שלהם? זה הספר השני, באמת הוא מדבר על משהו שנראה לך כמו ספינות. רק יש להם כל מיני דברים מוזרים בולטים, יש להם מפרשים לא הגיוניים, בצורה שאתה חושב שאין מצב שהדבר הזה באמת שט, אבל זה נראה כאילו זה מדריך איך לתחזק ולתקן ספינות. שחר, אתה לא מוצא כזה נמחק בזה. או. ומשום, זהו. זה היה את היעלום של האלף שחילקת. ומשום, כל פעם שאתה רואה שהמדריך הזה מתייחס לאובייקט, לציור, לספינה, הם קוראים לה ספלג'אמר. אז כן, היה את היעלום של האלף, אבל חלק בו השתמשתי, בגלל זה אני שואל. אז תעשה איזה 700, אנחנו לא יודעים, זה נמחק המידע. שור, הרנת מאשר 700. כן, כן, בסדר. אוקיי, אז אני מחלק את זה לשני יהלומים של 300 ויהלום אחד של 100. אוקיי. אני גם אשים את זה בדינדי ביונד, עכשיו שזה גם לא יימחק. עוד משהו שאתם רוצים פה? המסמכים של השולחן שהארבוס תרגם לנו. כן, המסמכים גם כשהארבוס ניגש לקרוא את זה, זה כל מיני פשוט דיווחים מהשטח, פטרולים הלכו לכאן, כל מיני תצפיות על איליסידים, של משהו שנראה מתאר עיר של איליסידס, ומה אנשים ראו, פחות או יותר יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. מה? איפה זה כתוב? כן, והכל חתום על ידי סגנית שיר, וכן, ככה הם אומרים את זה, ככה הם מבטאים את זה. יש לה שם ממש דומה לך. כן, מגניב. אוקיי. הייתי שמחה לומר לה שלום, לראות אחרי מה היא עוקבת. אולי לעזור לה בצייד. בוא נפתח רגע את הקופסה. כן, אנחנו צריכים לסמוך על הרנגנר בנושא. שור. סליחה, הדוחות האלה גם מדברים על כל מיני אספקה, ומי נמצא איפה, וכמה גיפים נמצאים במוצב שלהם, וכן הלאה. אני חושבת שהבלק סטאפ מאוד אהב את המידע הזה. גם נכון. בית... מה רציתי? זה מדיווחים מהקומה הבאה, מקומה 18? או שהם לא אומרים איפה הם בדיוק? לא כתוב איפה. לא, הבחור אמרנו שיש שם מישהי בשם שיר בקומה למטה, שלדבר איתה. אז... סבבה, לא רשמתי את זה. כאילו... אני מופתע מאוד שזכרתי את זה. מי רוצה, מי פותח את התיבה? רגע, הנה הוא לא אמרת, נכון? היא נראית, אתה ראית מבחוץ מנעול מסיבי. יש לנו רגנר. שור. הוא מומחה למתכות. שור. אתם נותנים לרגנר שעה? כמה זמן שאתה צריך לרגנר? מה אתה עושה? אוקיי, I will
רגע, אני רק רוצה לוודא משהו. אוקיי, המנעול עשוי ממתכת אני מניח, נכון? כן. אוקיי, מה השווי של המנעול במתכת נטו? כמה המקסימום? 100 גולד. אין מצב. אין מצב. אוקיי, המנעול הזה מן הסתם שווה פחות. כן, כן, הוא לא שווה 100 גולד. מעולה, יש כאן בקשות, מישהו רוצה איזשהו חפץ קטן עם מתכת? אתה יכול להכין פסלון קטן שנראה כמו הבחורה שהבסנו? אני מניח, אני לא בטוח למה, קודם כל הוא יהיה מאוד קטן, לא כבר עדיף להפוך את זה למשהו יותר שימושי כמו... איך קוראים למקל הזה שמשתמשים בו לפתוח דברים? פריינג טול? רגע, יש לי קרוב ברקן, שיר מוציאה מהחגורה שלה. Thieves Tools עולה 25 לסט, אתה יכול נחשב להפוך את זה לשניים. אני יכול להפוך את זה? אוקיי, שור, אני אפוך את זה שני סיב טול. נראה לי, יש לי רעיון שהוא יותר טוב לפעמים הבאות, שאני אתקל בדברים סגורים. אני פשוט מציע, כי זה כזה... אני לוקח מנעול, הופך אותו ל-Thieves Tools. שור. אז תכתוב, להוסיף לבור, או שאתה כותב אצלך על שחר? אני אוסיף לעצמי אחד, תוסיף אחד לבור. רגע, יש לי משום מיומנות בזה? לא. לא. אוקיי. אבל זה ורון מאפשר לנו לנסות. כן, זה אפשר לכם לנסות. זה נביא את זה, נביא לאבורוס לנסות, כי הוא עם הכי הרבה דקסטריטי. אוקיי, אז... ארטיזן בלסינג. אז הוא עושה שעה של טקס. עשית את זה על אבורוס. הוא התמודד. הפכת את אבורוס לטיפ טולס. אז כן, הוא עושה את הטקס של שעה, ואז אתם רואים ככה את המתכת מהמנעול כזה נוזלת לכיוון אחר, ועל הרצפה יש לכם שני סטים של סטיב סטולס בלי המעטפת אור, כי זה לא מה שהיה. אוקיי, אני אקח אחד מהם לעצמי, אחד לתוך הבור. What's in the box? אתה פותח את התיבה, יש שם מה שנראה כמו חולצות מקופלות, מכנסיים, עוד סט של נעליים, גרביים. שור. אני פותח, מזיז את החולצות, את הגרביים. אתה חופר למטה, אתה בעיקר עובר עוד כמה דברים אישיים, ואז אתה מוצא בתחתית התיבה, יש שני ספרים, הם נראים כמו, like massive tomes. אחד, אני רוצה שאני מדבר על זה נכון, בלה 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 בלה, כן. אחד מהם בכריכה אדומה, ממש מבריקה, זה לא, אבל זה נראה כאילו זה עשוי מאור דרקון אדום. אין איזה מרקם שזה, פשוט עד כדי כך נוצץ ויפה. וכשאתה פתח את זה, אתה רואה שזה כאילו זה מפרט כל מיני תרגילי התעמלות. השני הוא בכריכה כחולה, שגם נראית כאילו לקחו זה מאיזשהו דרקון כחול צעיר. בפנים, אני מתאר לעצמי שזה בנוי, יש שם כל מיני תרגילים כאלו, איינשטיין וכל מיני פאזלים, נו, תשחצים, תשבצים, דברים כאלו. אוקיי. יס. אוקיי. זה? רגע, תן לי את זה בצ'אט, ותן לי את זה. אוקיי, ו-900 GP. אוו, נייס. ועוד סטארדרק רוד. עוד מה? סטארדרק רוד. לפתוח את הדלק. כן, המטה שלה. מה שהבטחנו לו שנחזיר אחרי שנבוא לבקר בערב. כן. טוב, אחרי היום רגנר מתיישב על מיטה, מדליק את המקטרת שלו, ואומר, אך, איזה יום. מוות פשוט מיותר, כל הדבר הזה, אם תשאלו אותי. רגנר, שוב לסדר לך את הכלים כשאתה בודק את הדבר המכני עד שיגיע הערב? אפשר להקדיש לזה כמה שעות? או שצריך גם שלם לסדר? יש לכם 3-4 שעות? אז האם זה אפשרי? כן, שחד תחוס עוד פעם בשעה. יש לך... שור. יש לך מנוחה. אוקיי, מגניב, אז שיר עוזרת לי? לא באמת, היא רק יכולה, זה תמטית, לא מכנית. Sure, I will investigate, and I will investigate, I guess. נכון? לא רגע, אמרנו שזה Smith Tools ו-Intelligent.
תן לי רגע לזכר מה היה ה-DC של זה עכשיו. שלוש, לא? משהו כזה? לא. לא. אוקיי. אני רגע להבין מה אמרת. לא, לא שלוש. אוקיי, תגלגל את הסמיסטוס שלך. למה אתה חושב שזה מוות מיותר? אני בחיים לא אלמד. You think you broke something. רגע, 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 יש לך... כמה אינטליג'נס יש לך? כמה אינטליג'נט? מינוס אחד. אוקיי, סבבה. You might have broken something, if you're not sure. זה שיש. בסדר, אמרת פעם בשעה, לא? כן. אמרת, יש לו 3-4 שעות? זה שעות זריקות. אני יכול לנסות עוד פעם? כן, כן. הרי, אבל צריך לתקן, זה עכשיו ה-DC בטח יותר גבוה, לא? לא. אוקיי, I will try again. מבחינתי, אוקיי, מבחינתי זה לא עניין של לגרום לזה ספציפית לעבוד, זה אתה בוחן את המנגנון כנסות להבין איך הדברים האלה בונים כדי שתוכל לעצור כאלה בעצמך. אז אני סופר את התהליך למידה שלך. שור. וואו, אני לא מצליח לגלגל היום for my life. 12 זה סביר. 12 זה לא מספיק. אוקיי, יש לי עוד אחד? זה מה שנקרא your treading common ground. כן. שור. נופ. בסדר, אין התקדמות היום, זה תהליך קשה. אתם רגעים כל הזמן, אתם שומעים אותו מתחיל לקלל, או, ושם נזכרנו של מורדין, ולפעמים זה חלק אף באופן אקראי במהירות. אולי... אני מתאר לעצמי שמאיפה שרגעים מגיע זה כזה, לא הם עושים דברים האלה כל כך קטן ועדין. כן, זה כזה, עם הידיים שלו, כזה. אולי עוד שבוע אחרי שעבור לסיים לקרוא את הספר שלו, תשאיל ממנו את ה... סרט שלו, להליך למידה. אני אהיה בסדר, ומורדון פשוט מתיישב, מעשן עם המקטרת ופשוט... מה קרה? למה אתה חושב שזה מוות מיותר? כמו רכבת. למה אתה כך חושב שזה מוות מיותר? איזה מוות מיותר היה פה? או, כל החיילים, הטיפשות של פשוט לא נתנו לנו לעבור, אני מתכוון. כל הדבר הזה. זה כן, אלה שישנו פה לפנינו. אין לנו מה לעשות עם זה, אנשים יגנו על השטח. אנחנו ניסינו את המרב. המפקדים עשו בחירה רעה. כן. משהו שעלינו להתמודד איתו. כן, זה חלק מהצרות של העולם הזה. מספיק שאנשים קטנים, מסוימים, אנשים קטנים ומסוימים יעשו טעויות גדולות כדי להשפיע על כל כך הרבה אנשים. רגנר, אתה שירדת ביחידה צבאית כלשהי? אני... האמת היא, אני לא יודע אם אתם יודעתם את זה, אבל אני התחלתי בתור ארכיאולוג. אני מכיר ממשפחה מפוארת של ארכיאולוגים. זה... וואו, מגניב! להיות מעניינות? או, בהחלט, בהחלט. היה קד שמצאו שהיה לפני 3,000 שנה באחת מהעתיקות... באזור של העיר שלנו, שזה משהו שהיה תגלית מדהימה, הוא הקד נמצא כמעט ללא פגע אחרי כל השנים האלה, אתם מבינים? וואי. כאשר גמדים בונים משהו, הם בונים אותו לדורות על גבי דורות. אתה יכול להראות לנו את זה אחרי שנסיים פה? זה, זה נמצא במוזיאון בתור ברדין, אבל אתם... מוזמנים לבקר שם. אוקיי. כן? כמה בכניסה? אני לא זוכר דברים כאלה בעל פה, אני מצטער. אני לא עובד שם, ובכל מקרה נותנים לי להיכנס לשם בחינם, אתה יודע. אני לא רוצה להשוויץ, אבל אני כן, כמו שאמרתי, מגיע ממשפחה של ארכיאולוגים. אני... I'll get you the friends and family discounts. אתה להיות כהן, אז... האמת היא שהמשפחה ניסתה... למשוך אותי לתחום הזה במשך הרבה מאוד זמן, אבל אני לא מצאתי את התשוקה לזה, אל תבינו אותי לא נכון, אני אוהב עתיקות כמו כל אדם אחר, אני מניח, אבל התשוקה האמיתית שלי לחישול, לבנייה, מלאכתו של מורדין, זו כמובן... אתה רוצה את מה שאתה בונה יגלו בעתיד בתור עתיקות? אני מקווה, אוקיי, אני מקווה לא לחטות כאן בחטא הגאווה, אבל אני מקווה שמה שאני אבנה ישרוד כל כך הרבה זמן שהוא לא יהיה עתיקות, אלא פשוט זה יהיה. אני רואה עתיד מפואר, הוא אומר, והוא מסתכל על אבריל שלא נמצאת כאן בכלל.
אני רואה שהמכונות שאני אבנה ישמרו על על האחר כאן ברגע שנחזיר את המקום לשליטתנו. אני רואה ש כמו היצורים הקטנים האלה שאנחנו ראינו, שאני לא מצליח כרגע עדיין לתפוס את איך שהם בנויים, אבל אני אצליח. ובאור שאני אצליח, אני יכול לבנות דברים עוד יותר גדולים ומסיביים. אני מקווה שזאת תהיה המורשת שלי. אז רגע, שמת חתימה על הצמיד שהכנת לי? הכנת מאיזה מתכת מיוחדת שמצאנו פעם צמיד לשיר, הוספת חתימה עליה? כמובן, לכל מה שאני עושה יש איזושהי חתימה, ואת רואה שלצמיד יש R, כאילו ככה, ואז מגולגלת פשוט, זה החתימה בעצם. טוב, בסדר, אני אדאג שזה יעבור לדורות הבאים, אל תדאג. אני אעריך את זה מאוד, והוא קל לך קלות. צריך להוסיף לזה סיפור. נוסיף לזה סיפור, כן. שור. אני מקווה שעד אז יהיו הרבה מאוד דברים להראות, אבל כמובן אתם תמיד מוזמנים לשם, אתם מוזמנים לאיפה שאני מגיע, יש כל כך הרבה דברים לראות, זה פשוט עיר מפוארת. הייתי אומר שאתה מוזמן גם, אבל לא נראה לי שאתה להגיע למאיפה שאני. המקום יכול להיות טיפה מבאס למי שלא מכיר אותו? כן. כמו כן, המקום של העברה הספציפית כבר לא קיים, לא? כן, אבל אם אתה רוצה, מסתובב לאחוזה שלי, באה עם שטח גדול מאוד של יער בלעות, אם זה מעניין אותך. אפשר ללכת לשם לעשות פיקניקים? מה זה, למה הכוונה יער בלעות? אתה מכיר את הכלבים שלי? כן. אני מזמן אותי די פעם. הם דומים לזה, זה דברים רעים בדרך כלל מתרחשים לשם, למי שלא מכיר את המקום כמו שצריך, יש שם יצורים איומים ונוראים, קר שם, אבל זה מקום יפה. הבנתי. אפשרי, אני יכול לבקר מדי פעם. מקסימום האחוזה מפוארת ונעימה, אז אפשר להישאר שם, אם אתה לא פחות טיפוס של... בהחלט, אבל באמת שאני לא אומר שזה יותר טוב או משהו כזה, אבל אני אומר שאם לא ראיתם אף פעם את מיטריל הול, אז אתם צריכים להגיע לשם, זה מקום ענקי מתחת לקרקע עם מבנים מפוארים, עם אנשים טובים ובסך הכל... אז אתה מזמין אותנו. בהחלט, אם יצא לנו בהזדמנות להגיע, אני אשמח להראות לכם, וכמובן אני חושב שאבריל גם תרצה אולי לעבור שם לפחות כחלק מהטקס שלה. טוב, אז סגרנו שמסיימים פה, הולכים עם רגנר לחל המפריד. כן? כן. יופי. נשמע נדר. מעולה. ואלה, את פספסת, אבל מה שרגנר בעצם אמר קודם זה שגם אחד מהדברים שהוא רוצה לעשות זה בעצם לבנות כלים ומכונות שיוכלו לשמור בעצם על המקום הזה, כן? כמו שיש את הדבורים הקטנות, אז לבנות כלי מלחמה גדולים, סוג של גלמים כאלה שיכולים בעצם לפטרל ולשמור כאן על המקום. The Automatic Dwarven City. אתם פגשתם כמה כאלו די רציניים בדרך. כן. אז זה פחות או יותר מה שהוא רוצה לעשות בעצם בשביל המורשת שלו כחלק מהעשייה שלו, בתקווה. לאחר הרפתקה יהיה את סיפורם של רגנר וסים, תהליך האוטומציה החדש לממלכת שבט מלאו. יעזור לחפות על זה שאין פה תושבים. אם לא אמרתי לכם עדיין, אני רוצה שברגע שהמשחק הזה ייגמר, שהקרב הללו יתחבר לאופן וורלד, ותוכלו לשחק את הדמויות האלו שם, ויהיה להם ממש לגאסי. הדמויות האלו ישנו את המבנה של ווטרדיפ בעולם. קול. נייס. יואל, עוד לא עכשיו. עוד לא עכשיו, יואל, זה מוקדם מדי. תוסון. יש איבנט דולק, והוא אמור להגיד מתי אנחנו מסיימים. כן, אז בואו נלך לארוחת ערב שהזמינו אותנו. שור. זה טובה לעצור, לא? שאנחנו רוצים... או שרוצים לעצור, אירן. זה זמן טוב לעצור, וגם, זאת אומרת, יש לכם... אני רציתי, אוקיי, רציתי עוד שני סצנות. דבר ראשון, ברגע שאתם ככה מדברים אל תוך הערב, וככה
רגדן מתעסק עם הדבורים שלו, אולי אתם מנקים קצת, משפפים פסעים, ואז אנחנו רואים שוב את החדר של אלצ'איה, עם המיטה ככה חצי הפוכה לכיוון הדלת, ואתם רואים את הדלת כזה, קצת נפתחת, מזיזה את המיטה, ואתם רואים שני גיטים כאלה, מנסים להיכנס כזה, מה לכל, וככה כתוב ככה, מדברים באיזושהי שפה מוזרה וכתוב למטה בכתוביות מה לכל הרוחות קורה כאן, מי שם את המיטה הזאת פה וככה בקושי צריכים לדחוף את עצמם פנימה כש... פשט! דרכון מופיע, נופל עליהם כזה מסתכל מסביב ו... הדבר הבא הוא ש... אנחנו רואים את אורלון הוא הולך דרך חדר גדול מאוד שבקצה שלו יש, הוא גם נראה כאילו באמת חצוב במערה כמו, במערת אבן ובקצה שלו, שעליו הוא הולך יש שני סטים של דלתות כפולות ליד כל אחת מהן יש קורת עץ ענקית שכנראה נועדה כדי לחסום את זה למקרה ומישהו מנסה להתפרץ דרך הדלתות האלו הוא ככה מסמן לכם בואו תראו את זה אני חושב שתאהבו את זה והוא, יש מישהו מכם, לא הרבה, אבל שניים, שלושה, ארבעה, חמישה גיסים שככה עוצרים בלערום ארגזים וחביות וסוחבים דברים מקום למקום כדי להסתכל עליכם נראה שחלקם לא כל כך אוהבים אתכם, חלקם ambivalent about it וחלקם כזה מסתכל עליכם, מבט לכם כזה חיוך של you got rid of the bitch, huh? didn't you? ואז אורלון ככה ניגש לדות ופותח אותן ומחוץ להן יש, המשטח ממשיך עוד איזה כמה, עוד איזה 10 מטר ואז הוא ממשיך למזח שעומד על כלום ואיפה שאמור להיות ים ושמיים יש פשוט כוכבים פשוט endless expanse of space and stars ומי שעוצר לרגע כדי לקבל את כל זה אתם רואים ככה את אורלון שממשיך ללכת נעמד בסוף איפה שהאבן נגמרת וכאן מסתכל עליכם חזרה איך שאתם לא תרצו לראות את זה אוקיי שיר מסתכלת עמומה על זה עם עיניים מנצנצות פשוט לא זזה רק מביטה כאילו היא בהיפנוטיק פאטרן פתאום הוא מסתכל כזה הספר אולי מתחיל להיות הגיוני אני הולך קודם לא התנתקתי שוב אוף רגע give it a minute yes you disconnected now reconnect תודה. אוקיי, הדבר האחרון ששמעתי זה את שחר אומר אין. מה? מה אני אומר? אחרי שאלם סיים שמעתי אותך אומר אין ואז נתנלקתי. אז בדיוק מה שאמרתי זה שרגדר מתקדם קדימה. הוא אמר מורדין מתקדם קדימה. זה כזה. כן, הוא אמר, ואז תיקנתי לרגדר ואולי מורדין איתנו, אנחנו לא באמת יודעים. אז רגדר לוקח צעד זהיר ככה מעבר לסף ו... הכבידה לא משתנה, אתה מרגיש בסדר, אתה מסוגל לנשום, הכל סבבה אתה ניגש שם לקצה וככה אתה רואה את אורלון ככה מסתכל למטה מעבר לקצה ואתה רואה מסתכל לשם ואתה רואה כדור של ירוק וכחול תופס לך בערך רבע משדה הראייה ממש כמה עשרות מאות קילומטרים מתחתיך ולאט לאט מתחבר לך בראש הסדר של היבשות ואתה מבין שאתה מסתכל מלמעלה על תוריל אני מניח שריינר ברגע זה פשוט נסוג אחורה בירות ואולי אפילו נופל על הגב כזה כן זה מצוין אתך נופל על הגב ואז הוא נתמיך הבא מעליך וקורא מעליך יונתן תוריל אני מור ופה אנחנו נסיים יונתן כן זה סני מור תכף, הספר הזה עוזר לי מאוד. איזה ספר? Tome of Clear Thought. ממש, זה מקצר לי תהליכים. יופי. ומה לך את המקסימום, אל תשכח. רגע, כמה זה יהיה לך אחרי שתסיים אותו? 19.
מה שאומר שאני יכול להוריד את הקסדה ולהשתמש ולשים חפץ קסום אחר. כן, ולשפר את זה ולעלות אפילו ל-22 אם תרצה. אני כן, תור הבא, תור הבא. הרמה הבאה אני לוקח אקספרטיז בארקנה. ואז אני רמה 16, אני אספר את זה כבר ל-22. אחלה. אז זהו לבינתיים. אני ממש רציתי להגיע לכאן, זה לפי דעתי, זה מה שהתכוונתי, זה אחד המקומות הכי מגניבים שיש במבוך. במבוך. במבוך, בטח. בתוך המבוך. זה גם במבוך ספציפית גם. כן, זהו, באמת, זה מזח. יש פה מנופים וכל מיני כאלה, משהו כדי לטפל לספינות, פשוט אין מים. כן, למי שלא מכיר ספלג'אמר זה מאוד מושפע. ואני למען האמת התחלתי לקרוא את הרחבת פן שנקראת ווילד ג'אמר בתקווה להשתמש בזה, אבל היי, הולך להיות לנו הרחבה רשמית. כן, זהו, הולך להיות הרחבה רשמית, אז קצת מצחיק. על מגניב? כן. כן. אוקיי. אז... אבריל בסופו של דבר תגיע ל-26 סטרינג. זה הולך להיות מעניין, למען האמת. יצא לי כמה גלגולים מעניינים כשגלגלתי לאוצר ו... אז זה היה מגלגול? לא, זה ספציפית משהו, אבל כל פעם שכתוב אוצר, כל פעם שכתוב אוצר ספציפי, אז אני משתדל לגלגל עליו גם קצת magic items בהתאם לפי מה שנראה לי הכוח, ובמיוחד כשיש הורד. אז סוג של יש הורד. נראה לי הורדת את ברומס אוף פליינג מהאפשרויות. אני שדרגתי את ברומס אוף פליינג לרר. זהו. אבל כן, די רוקנתם את השוק של הברומס אוף פליינג. לא נשאר בווטר דיפ, זה בעייתי. אין יותר ברומס בווטר דיפ. מה יעשו כל האצילים שרוצים לעוף לכל מקום? אפשר להגיד שהמחירים שלהם הרקיעו שחקים. להתראות, לילה טוב, ביי! הנה משהו ששינו את ווטר דיפ.